אז שלום לכולם. אנחנו בעצם, גם אני וגם כמובן אופרה ולימור, שתכף אני אציג אותם, מצוות חטיבת תקשוב וטכנולוגיות. והיום זה מפגש בעצם שלישי, כשממש השני מסתיים ברגעים האלו, בעוד כמה דקות. זה מפגש מתוך 13 מפגשים שיש לכם בחירה. כל אחד מכם, רובכם לפחות, משתתפים בהשתלמות מחוזית, ובמסגרת ההשתלמות המחוזית יש מפגש שהוא מפגש ארצי. המפגש הארצי זה אומר שיש פה רכזים מכל הארץ, במקרה הזה זה לפי חדשים, ותיקים וכו', אבל חלק מהמפגשים הם לכולם, לא משנה הוותק או האזור בארץ, והמפגש הזה, כמו שאמרתי, הוא אחד מתוך 13, שיכולתם לבחור לקחת אותו. המטרה היא כמובן שתפגשו רכזים ממקומות שונים, שתוכלו לייצר שיתופי פעולה בהמשך, זה המטרה בגדול. והמפגש היום, אני רוצה רק שנייה, אז היום המפגש הוא לרכזים חדשים, לא משנה יסודי או על יסודי. מי שיעביר את המפגש, את חלקו הראשון, זו דוקטור אופרה אופרי והצוות שלה. אופרה מובילה תוכניות להטמעת תקשוב בתהליכי הדרכה והילה בשני העשורים האחרונים במשרד החינוך. בשלוש השנים האחרונות היא מרכזת ארצית תוכניות לתמיכה לימודית ברשת בחינם למורים ולתלמידים. אתם תכירו את התוכניות שהיא תציג, לתלמידים יש את המקפצה, שזה שיעורים להשלמת פערים ולקידום הישגים לימודיים בנושאים טכנולוגיים והעשרה לכלל התלמידים. בנוסף יש למידה בקבוצות וואטסאפ לקראת בגרויות חורף וקיץ וקורסים במכינת קיץ. למורים יש דבר, אתר שנקרא מקוונים בשבילך או בשבילך, שיעורים בנושאים טכנופדגוגיים לקידום הטמעת התקשוב בתהליכי הילה. היא והצוות שלה יציגו את כל התוכניות, וכמובן איך זה קשור אליכם לרכזי תקשוב ובמה זה יכול לעזור לכם. ומיד אחריה דוקטור לימור לייבוביץ' והצוות שלה יציגו את החלק שלהם. לימור היא מדריכה ארצית בחטיבת תקשוב וטכנולוגיות בחינוך, היא ראש היחידה לאוריינות דיגיטלית, היא עובדת בחטיבה שנה תשיעית, מומחית בתחום הדרכה, אוריינות דיגיטלית, אוריינות ויזואלית, טכנופדגוגיה, מרחבי למידה ויזמות בשדה החינוך. יש לה אתר של חינוך ליצירתיות שמציג רעיונות מעוררי השראה ומבוססי מחקר להנעת שינויים במערכת החינוך בעידן הנוכחי. אז אחרי שהבנו מי הם האנשים שמאחורי, שיהיה לנו ערב פורה ומוצלח, לקראת סוף המפגש אני אעביר תופס נוכחות, אין צורך לשאול, התופס נוכחות ינעל כ-10 דקות לאחר תום המפגש, וכבר אמרו לי להגיד לכם שכדי שתוכלו לנשום עמוק, אז בשבע וכמה וחמישה לימור, יש הפסקה. שאל כמה דקות? 7:05, 10 דקות הפסקה. אוקיי, 7:05 בין 7 ו-10 דקות הפסקה. אז כל המידע, כמובן שאם בסוף ואחר כך תרצו לשאול שאלות, אז כמובן אפשר בצ'אט, אפשר בפרטי, אפשר בקבוצת רכזי התקשוב, אפשר בפייסבוק, בכל מקום, אנחנו כאן לרשותכם. אז תהנו. שלום לכולם. אז איתי בצוות עובדת גם ליאור אלן שנמצאת, היא תיתן חלק מהמפגש, אני אתן חלק. אני רוצה להקרין לכם את המצגת. דרך אגב, אל תדאגו, המצגת הזאת הוא עובר לכם דרך דקלה, לכל מי שהגיע למפגש היום, לכל הרכזים. אז בואו נהיה ביחד ונבין בכלל את כל הנושא של איזה פרויקטים של לימודים, של תמיכה לימודית ברשת, ניתנים חינם גם למורים וגם לתלמידים. אז אנחנו יחידה לתמיכה לימודית ברשת, שאני יכולה להגיד לכם שהפרויקטים בנושא הזה מתרחבים לשמחתנו משנה לשנה. הפרויקט הראשון שאנחנו רוצים להציג זה הפרויקט של המקפצה. רק חשוב לציין, אני אתן כאן את רשות הדיבור לליאורה, הפרויקטים של תמיכה לימודית ברשת, אלה פרויקטים שנותנים מענה גם לתלמידים דוברי עברית וגם לתלמידים דוברי ערבית. אז ליאורה, בבקשה. שלום לכולם. אז באמת נתחיל ככה במקפצה. פרויקט מאוד גדול שלנו, שבעצם נותן מענה לכל התלמידים בארץ, בשיעורים קבוצתיים וגם שיעורים עם מורה במשך 15 דקות. בעצם זה תור למורה.
השיעורים האלה בעצם כוללים מגוון מקצועות לשכבות גיל ד' עד י"ב, והתלמידים יכולים להיכנס לאתר ולהזמין את השיעורים. ומי שמלמד באתר אלה מורים מוסמכים, שמלמדים, כמו שאתם רואים פה, מתמטיקה, אנגלית, לשון, גם בעצם בחטיבות העליונות וגם מקצועות המדעיים, שזה ביולוגיה, כימיה, פיזיקה ומדעי המחשב. וגם בתקופת הבגרויות יש מרתונים ולילות לבנים שתלמידים יכולים להיכנס ולהירשם. אז בואו ניכנס לאתר, נראה לכם קצת את האתר שתתרשמו. אוקיי. אוקיי, אז פה בעצם ניתן לראות את כל השיעורים שתלמידים יכולים להזמין, לפי נושאים וגם לפי שכבות גיל. יש למעלה אפשרות בחירה בעצם לעבור בין השכבת גיל הרלוונטית של התלמיד או התלמידה, ולמטה יש את כל העצה של השיעורים שמתקיימים היום וגם בהמשך בעצם. עכשיו, יש אפשרות גם לעבור בין שיעורים בעברית לשיעורים בערבית, לדוברי ערבית, ויש את האפשרות של מורה עכשיו, כמו שהזכרתי קודם, שזה בעצם עזרה מיידית בשיעורי בית, במבחנים, בעצם עזרה שהיא אישית לתלמיד. כאן אתם יכולים לראות את מורה עכשיו, שפעיל כעת, ובעצם האתר באופן כללי הוא פעיל מהשעה 3 עד השעה 11 בלילה. וגם בחופשים האתר פעיל משעות הבוקר. זה לכל המקצועות? עכשיו יש... אז זהו, אז החלתי להגיד שזה מתמטיקה, אנגלית ולשון, מקצועות הליבה, ליסודי ולחטיבות ביניים, ולחטיבה עליונה זה גם מתמטיקה, אנגלית ולשון ומקצועות המדעיים. אז בעצם מה אתם יכולים לעשות עם האתר הזה? קודם כל, לעודד את התלמידים להירשם לאתר, חשוב לציין שזה חינם, זה זמין, הם יכולים להיכנס דרך המחשב, דרך הנייד, באמת זה זמין ברוב שעות היום, כמו שאתם רואים, וגם בעצם לעודד את התלמידים ולקחת שיעורים בחינם, באמת במגוון נושאים, שהתלמידים פשוט יכולים להיעזר בהם. אז זה מאוד חשוב שככה תעבירו את המסר הזה הלאה, ובעצם כל מי שאתם מכירים ויודעים שיכול להיעזר באתר, אז זו ההזדמנות. אוקיי? נשאלה כאן שאלה. האם זה בהזדהות אחידה? כן, האתר הוא בהזדהות אחידה, באישור אבטחת מידע של משרד החינוך. רק תלמידים שרשומים במערכת החינוך יכולים להיכנס, וליאורה גם אחראית על כל הנושא של הפרסום והשיווק של האתר, תכף ליאורה תרחיב על זה. כן, אז בואו נעבור עכשיו ל... את רוצה להראות את הסרטון? בקשר לשאלות, אז יש עוד שאלות בצ'אט. אז תראי אם את רואה על זה, או אני מזכירה לכם, אבל... השאלות בסוף. בואו נעבור על השאלות. כן, אז בואו נעבור בסוף. אוקיי, אז בקשר לפרסום, אז אנחנו בעצם מפרסמים גם לכם לרכזים, ואנחנו גם מפרסמים לתלמידים ולהורים שלהם, אבל זה לא מספיק, זה צריך להיכנס לתוך בתי הספר, ואתם יכולים לעזור לנו בעצם להעביר את האתר הזה, כדי באמת שזה יוטמע בתוך בית הספר, ושהם יכירו את השירות הזה, שיכול גם לעזור למורים שלא מספיקים ללמד את החומר, או שהתלמידים לא מבינים, ואז הם יכולים לבוא אחר הצהריים הביתה, ובאמת להשלים את הפערים האלה שהם צריכים. אוי רגע, אני רוצה רק להראות לכם, לא מספרים עלינו, יש לנו כאן, יש לנו את זה כאן? כן, מספרים עלינו. אתם רואים, יש פה משובים של תלמידים ומורים, אנחנו כל הזמן מקבלים משובים, כמה שהאתר והתמיכה הלימודית עזרה לנו, ואנחנו רוצים לנצל את המפגש הזה כדי לבקש מכם לקחת את הקישור לאתר הזה ולשים אותו באתר בית הספר, להציע אותו לתלמידים ולהורים, רק אתם יכולים באמת לתת אותו כמשהו להנגיש אותו לתלמידים שבאמת זקוקים, לא תמיד
עם הפרסומים שאנחנו עושים, זה מגיע לידיעת התלמידים ולידיעת ההורים. זה משהו מאוד חשוב. רגע, יבוא חזרה למצגת. אוקיי. ויש פה גם, אפילו אנחנו מנסים לעשות פרסום בטיק טוק. אז רק אני אראה לכם אפילו את הפרסום שאנחנו עושים עכשיו בטיק טוק. צריכים עזרה בקופה של המבחנים בבגרויות? יש לי פתרון בשבילכם. בובה של פתרון. תכירו את האתר המקפצה של משרד החינוך, שם תוכל לעשות שיעורי הכנה גם למבחנים וגם לבגרויות. בחינם. כן, שומעתם נכון? בחינם. בנוסף, יכולים להכיר מלא חברים חדשים וללמוד בקבוצות. אווירה כיפית, מגניב, כיף. ממליץ ממש. צריכים עזרה בקופה של המבחנים בבגרויות? יש לי פתרון בשבילכם. אוקיי, אז זה היה סרטון שאנחנו גם מגייסים כל מיני טלנטים של תלמידים, גם כדי לפרסם את אתר המקפצה. אז אחד הדברים באמת החשובים זה לעשות קישור לאתר של המקפצה ולשווק את זה כמה שיותר בקרב תלמידים ובקרב הורים. אז אנחנו נעבור לשקף הבא, ליאורה? כן. אוקיי. לסדנה. אוקיי, אז עוד מענה שניתן לתלמידים דרך המקפצה. זה סדנאות דיגיטליות. זה בעיקר מתמקד בסדנאות של טכנולוגיה והעשרה. בכל מיני תחומים שהם תכנות, עיצוב, הבטחת מידע וסייבר, מוזיקה, קומיקס, הנושאים כל הזמן משתנים ודינמיים, וגם השעות הפעילות הן גם בעצם מ-3 עד 8 בערב, ובחופשות החל משעות הבוקר, אנחנו עוד מעט יוצאים בפעילות של חנוכה, שהסדנאות יהיו פעילות החל מהבוקר. אז נראה לכם עכשיו את הדף של הסדנאות. הסדנאות, דרך אגב, מאוד חשוב להגיד, האתר פעיל במהלך, במהלך ימי הלימודים וגם בחופשים. אז כיוון שהסדנאות זה לתלמידים מ-א' עד ת', אז כשתיכנסו לא' עד ת', אתם תראו את הריבוע של הסדנאות. אם תיכנסו לכיתות י' עד י' ב', לא תראו את הסדנאות, זה חשוב רק להגיד. אם אני נכנסת לסדנה, לקישור של סדנה, אתם רואים שיש כאן, ליאור, את רוצה להסביר לסדנות? כן, אז זה מחולק לפי השכבות גיל, מא' עד ת', כל תלמיד יכול להיכנס לפי השכבת גיל שרלוונטית אליו, וכאן הוא יכול לבחור בין מבחר הסדנאות שיש, אם זה בתכנות או בעיצוב, יש גם העשרה, ממש סדנאות מאוד מאוד מגוונות ומעשירות, והתלמידים, אנחנו מקבלים הרבה פידבקים חיוביים על הסדנאות, שזה מאוד מעשיר אותם ותורם להם, שזה בעצם כמו חוג בשבילם, הם לומדים המון המון דברים, באמת בכל התחומים האלה. אז גם לזה הם יכולים, בהחלט מומלץ להיכנס, שתכירו את זה. אוקיי, גם את זה אנחנו מפרסמים דרך פורטל לתלמידים, אבל ברגע שתעשו קישור באתר של בית ספר למקפצה, לתלמידים יהיה גם את השיעורים של תחומי הדעת השונים, ויהיה להם גם את הסדנאות הדיגיטליות, שהם שני הנושאים, שני התחומים האלה למעשה פתוחים ומונגשים לתלמידים גם מ-10 או 11 לפעמים במהלך החופשים של התלמידים במהלך השנה. עוד אתר אחד מאוד חשוב שאנחנו רוצים לידע אתכם. סליחה, עכשיו תמשיכי לפרויקט הבא. כן, על בגרופ מכינת קיץ. אלה בעצם פרויקטים שהם קשורים ללמידה בקבוצות וואטסאפ, שזה בעצם אומר, זה לשכבות י' י' ב' בבגרופ, זה לקראת בחינות הבגרות. עכשיו יש לנו בגרופ חורף, לקראת הבחינות בגרות בחורף. הם מחולקים לפי, הם נרשמים לקבוצות וואטסאפ, מי שמוביל את זה זה בעצם מורים בתחומי הדעת, ולומדים את החומר לבגרות דרך הוואטסאפ, דרך תרגילים, סרטונים שונים, זה זמין 24 שעות ביממה, הם יכולים לשאול מתי שהם רוצים, ומקבלים מענה מיידי מהמורים שהם בקבוצות, וככה שזה מאוד עוזר להם, מלווים אותם לקראת הבגרות. ומכינת קיץ זה גם למידה בקבוצות וואטסאפ, שזה לכיתות ת' ויוד, שזה בעצם הכנה לקראת שנה הבאה במתמטיקה ואנגלית.
וזה גם בעצם הכנה, בעצם החומר הלימוד. אוי, זה השתתק פתאום? אנחנו לא שומעים. לא שומעים, ליאורה. לא שומעים. ליאורה, אוקיי, אני אמשיך. שני הפרויקטים האלה למעשה, או עכשיו שומעים אותך, ליאורה. התנתקת לרגע. כן. אוקיי, אני רק רוצה להוסיף, שני הפרויקטים האלה, גם המקפצה בתחומי הדעת, וגם בגרופ, לקראת בחינות בגרופ, כל המורים למעשה אלה מורים שמלמדים בבתי הספר ומאושרים על ידי המפמרים. זה לא סטודנטים, זה לא אנשים שרוצים ללמד ואנחנו מקבלים, ממש הקפדה יתרה על המקצועיות ועל המומחיות של המורים בשני הפרויקטים. ואני יכולה לומר לכם שהרבה תלמידים אומרים שהם מבינים הרבה יותר את החומר, הם מקבלים דרכי למידה אחרות, דרכים אחרים, אחרות, כן, של למידה ממה שהם לא למדו ולא קיבלו בבית ספר. וזה מאוד מעניין וחשוב גם לספק להם דרכים אחרות של למידה. הפרויקט האחרון שאנחנו נציג לכם זה הפרויקט של מקוונים בשבילך או בשבילך, וזה למעשה אתר שהוא בשבילכם כרכזי תקשוב, ואתם יכולים להציע אותו גם למורים. אני לא יודעת אם חלקכם שמעו או לא, אבל מי שלא שמע או מי שלא הספיק להצטרף לשיעורים מומלץ מאוד. האתר הזה, יש פה היצע של שיעורים קבוצתיים, חינם בשבילכם, מגוון של שיעורים בנושאים, כלים שיתופיים, בניית חדרי בריחה, הוראה באמצעות קנווה, יצירה ועיצוב של סרטונים, מבחר אתם רואים בנושאים שכתובים פה, הם מתקיימים לפעמים בשעות הבוקר אחרי צהריים או הערב, אבל בעיקר אחרי צהריים וערב, במהלך כל שנת הלימודים ובחופשת הקיץ. המטרה של האתר הזה זה לקדם את המיומנויות הטכנופדגוגיות שלכם, וגם לעזור למורים בבית הספר. אז אם אתם רואים מורים שרוצים לקדם את המיומנויות שלהם, תציעו להם את האתר הזה. מאוד מומלץ לשווק אותו גם למורים עצמם. אני אכנס לרגע לאתר הזה ותראו, הוא מזכיר... אני חייבת להגיד שעכשיו ניסיתי להיכנס לאתר. רגע, דקה. בואו נראה את האתר, מקוונים בשבילך או בשבילך. אתם רואים שזה למעשה דומה מאוד למבנה של המקפצה, רק שכאן אנחנו יכולים לראות את כל היצע השיעורים. אתם יכולים להירשם, אתם פשוט נכנסים להרשמה, וזה גם עם הזדהות אחידה, זה גם מובטח, ואתם יכולים גם להצטרף לשיעור שמתקיים עכשיו. בואו נראה אם יש משהו שמתקיים עכשיו, הנה, עכשיו בשש יש שיעור קבוצתי, מי שרוצה נרשמו 60, מי שרוצה יכול להצטרף עכשיו לשיעור, אם הוא מתקיים עכשיו. אז מה שאני רוצה לבקש מכם, ואתם רואים שיש פה סוג השיעור, יש פה את הנושאים, אם אתם רוצים לחפש נושא מסוים. הכי טוב, בגלל שאנחנו נמצאים היום בשיעור, וואו, רק שאני מפוצץ את השיעור שמתקיים עכשיו, אבל אתם יכולים להירשם לשיעורים, אתם מקבלים הודעות וקישור על שיעור שנרשמתם, ואם אתם רוצים לבטל או אתם לא יכולים פתאום, אתם יכולים בהודעה גם לבטל. אבל זה ממש אתר בשבילכם ובשביל המורים בבית הספר. אז חשוב מאוד וכדאי שתשווקו אותו לצוותי המורים. הוא באמת, יש פה את המורה מורים המובילים אצלנו בחטיבה. אז מה שכדאי מבחינת התנסות שלכם, זה לנסות ולהיכנס, אני אתן לכם התנסות, אני שולחת לכם עכשיו בצ'אט את הקישור לאתר, תיכנסו ל... רגע. זה לא מתאים ליסודי? זה מתאים לכל מורה, זה למורים, לכל מורה, מ-א' עד י' ב', וגם לגננות אם הן רוצות. רגע, למה אני לא רואה את הצ'אט שלי? שנייה, אני עכשיו לרגע פשוט מפסיקה את השיתוף, כי אני רוצה שתיכנסו לאתר ותנסו לראות את מגוון
את מגוון השיעורים שיש כאן, ופשוט תיכנסו ותזמינו שיעור, או תיכנסו לשיעור, הזדהות אחידה, מאוד פשוט, ואני נותנת לכם עכשיו 10 דקות, אם עכשיו, לא 5 דקות, אפילו רק להתנסות, אם עכשיו 6:24, עד 7 בדיוק, סליחה, עד 6:30, אני נותנת לכם התנסות, בסדר? בואו תנסו להיכנס, ובינתיים, עד שאתם נכנסים ומתנסים, אני רוצה להיכנס, אני רוצה לראות איזה שאלות יש לכם. יש המון שאלות בצ'אט. אוקיי, השיעורים, אוקיי, אז עכשיו בואו נראה. בואי תקריא לי את השאלה. אז הנה, יש פה שאלה. מה ההבדל בין מורה עכשיו לבין הזמנת שיעור, כמו שיעור פרטי? אוקיי, אז אני אסביר. ליאורה, את נקטעת, לא שומעים אותך. הזמנת, כנראה יש לה בעיה באינטרנט שם, הזמנת שיעור של מורה עכשיו, אנחנו נכנסים לתור של מורה זמין אונליין באתר, ויש לתלמיד עזרה מיידית של 15 דקות עד 20 דקות של מורה שמחכה באתר ונותן תשובה, אם יש לו שאלה בשיעורי בית לפני מבחן, אז אוקיי, זה מורה עכשיו. שיעור קבוצתי זה שיעור שהוא נכנס ויש מורה שמעביר חומר בהתאם לתוכנית הלימודים על רצף השנה. בואו נראה איזה שאלות. המצגות יישלחו, אני כתבתי, המצגת יישלח לכל מי שישתתף. לא, לפני כן יש, האם יש גם לכיתות א' ב', מישהי שהיא בית ספר צורניה? לא, א' עד ג' יש לנו רק סדנאות דיגיטליות, אין לנו שיעורים. שיעורים בתחומי הדעת לא. פיילוט שניסינו, יש כנראה בעיה לתלמידים להיכנס, הם צריכים עם מורים, פחות עצמאיים, אז א' עד ג' היה לנו פיילוט שניסינו, וכרגע אנחנו מד' עד י' ב'. השיעורים הם לא בזום, השיעורים זה במערכת מיוחדת של אונליין, הם לא מוקלטים, כי אתם יודעים שמבחינת הבטחת מידע וחוקים, אנחנו, אסור לנו להקליט שיעורים תלמידים, אז אנחנו לא מקליטים את התלמידים. השיעורים הם שרואים רק את המורה, לא רואים את מי שמשתתף בשיעור, אסור להדליק מצלמה. זאת אומרת שתלמידים יכולים לדבר, יכולים לשאול שאלות בצ'אט, אבל לא להדליק מצלמה. כדי להדליק מצלמה, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אנחנו צריכים אישור של הורים בשביל זה. אז אנחנו לא יכולים, בגלל שזה ארצי ומשתתפים תלמידים מכל הארץ, אנחנו לא יכולים לאפשר לתלמידים להדליק מצלמה, ורואים את השם שלהם, כי הם נכנסים בהזדהות אחידה, והם יכולים לשאול שאלות, המורה מאפשר להדליק מיקרופונים, ומתקיים דו-שיח ודיון עם תלמידים, גם בקבוצתי, וכמובן שגם במורה עכשיו. שאלות נוספות שיש מתמקדות בחינוך המיוחד, האם יש גם לחינוך מיוחד כוללני, האם יש אתר שמתאים לתלמידים עם אוטיזם? אוקיי, אז אני יכולה להגיד לכם שכל האתר למעשה, יש לנו במיפוי שעשינו, תלמידים של חינוך מיוחד נכנסים ומשתתפים בשיעורים. אין התאמה של דרכי הוראה או הוראה מותאמת, אבל מה שכן, יש תלמידים של חינוך מיוחד ואנחנו ראינו שתלמיד יכול, ולא רק חינוך מיוחד, גם תלמיד רגיל, יכול להיכנס לשיעורים של שכבות גיל שהן נמוכות יותר או גבוהות יותר. אנחנו ראינו תלמידים בכיתה ו' שנכנסים לשיעורים באנגלית בכיתה ז' ובכיתה ח', וזה בסדר גמור, כי יכול להיות שהוא צריך רמה גבוהה יותר, או תלמידים במתמטיקה שנכנסים לרמה נמוכה יותר. כל תלמיד שנכנס לאתר, הוא יכול להיכנס לשכבת גיל בשיעורים ברמה גבוהה יותר, או לקדם את עצמו, או לחזק ולתרגל משהו שהוא כבר למד בשנה שעברה. אז מהבחינה הזאת, יש לנו גם תלמידים מהמגזר החרדי, גם תלמידים חינוך מיוחד, אין שום בעיה. מהבחינה הזאת... השאלה הבאה, האם ינתנו במקצועות נוספים לחטיבת ביניים, פיזיקה, לכיתות ז' ח' ט', ויש פה ראשי תיבות שאני לא יודעת איך קוראים את זה, עין ממתן? בינתיים לא. בינתיים בחטיבת ביניים אנחנו מתמקדים במקצועות ליבה, מתמטיקה, אנגלית ולשון. שאלו אם אפשר לקבל פה את הקישור גם לסרטון, או שהוא יופיע במצגת ואז כבר את המצגת הוא יופיע שלה. במצגת ותוכלו לראות את זה במצגת. שאלה טובה מאוד. ביקשו קישורים לאתר וכולי, אז את זה כבר ענינו. אם יש סדנאות מותאמות החינוך המיוחד ענית.
ואמרנו שהכל יגיע, החומרים יגיעו גם באמצעות הקבוצה הארצית וגם באמצעות הפייסבוק וגם בקבוצות המחוזיות. כן. האם מורים יכולים להירשם לסדנאות? נראה לי שענית על זה. לא. לסדנאות לא? הסדנאות לא, גם הסדנאות וגם המקפציים כולם אך ורק לתלמידים, אבל למורים יש את המקוונים בשבילך או בשבילך שהם יכולים להיכנס, ויש לכם סדנאות דיגיטליות בנושאים רבים שאתם יכולים להיכנס וללמוד. יש לי עוד שאלה בהקשר לזה, אם אני רוצה כמורה. נסיים לעבור על הכל ביחד, קורסים זה אסינכרוני, שאלו? מה זאת אומרת? זהו, זו הייתה השאלה האחרונה. לא, אין קורסים, יש לנו רק מפגשים אונליין. אין קורסים. אפשרות לצפות בהקלטות של שיעורים, אמרת שלא מקליטים. לא מקליטים. מצוין, אפשר עכשיו שאלות נוספות, ויש פה עוד כל מיני תגובות בצ'אט. אוקיי. אם ניתן לסדר שהתלמיד יקבל תזכורת לפעילות שהוא נרשם. התלמיד מקבל תזכורת 3 שעות או 2 אני לא זוכרת, לפני השיעור. עם קישור לשיעור, אין שום בעיה. כמה ילדים יש בשיעור של המקפצה? זה מאוד תלוי. אם אנחנו מדברים על מרתונים ולילות לבנים שיש לנו לפני מועדי חורף וקיץ, אנחנו יכולים להגיע ל-100 ויותר. אבל אם אנחנו מגיעים, ותלדו לכם שהמרתונים והלילות הלבנים עוזרים מאוד מאוד לתלמידים לקראת בגרויות, וזה כמובן בהתאם למיקוד של הבחינת בגרות. יש לכל שאלון בנפרד מרתון, ולילות לבן, ולילה לבן, ממש מיקוד לכל שאלה. היא אמרה שהתזכורת שמגיעה, מגיעה למייל של ההורים ולא למייל, ואם אפשר לשנות את זה, שזה יגיע למייל של ילד, כדי שזה לא יהיה תלוי הורים, אבל... אם זה מגיע למייל של הורים, אז זה תלמיד בבית ספר יסודי. זה מגיע גם למיילים של תלמידים. במידה אם התלמידים נרשמו, אם ההורים רשמו ונתנו את הטלפון שלהם, אז מן הסתם זה יהיה... כן, זה מאוד תלוי ברישום במערכת של ההזדהות האחידה, של הנתונים של ההזדהות האחידה, ממה שתלמיד נרשם איתו בבית ספר, ומגיע לרישום של משרד החינוך. כי המערכות למעשה הן מסונכרנות. אבל באמת אתם, אפשר להגיד אתם מרוץ מאוד חשוב בשבילנו, כדי לשווק את כל התמיכה הלימודית שניתנת חינם, גם לתלמידים וגם למורים, ואנחנו נשמח מאוד אם אתם תיכנסו ותשתתפו. ואם אני רוצה, נגיד, כמורה ששולטת, נגיד, בקנווה, סתם דוגמה, כן, או כן. שולטת באיזשהו חומר, ואני רוצה להעביר הדרכה, יש? איך זה עובד? להעביר הדרכה איפה? במקוונים בשבילך? כן. אוקיי, אז זה מאוד תלוי בספק, הספק של מקוונים בשבילך זה אלנט, אם הם צריכים או לא, כי לפעמים הם לא צריכים, אבל אם את רוצה, אפשר להכניס אותך למאגר, את יכולה להציע את עצמך להיות בקשר איתנו, ואנחנו נכניס אותך למאגר. אז אני אשמח. אוקיי, אז דרך דקלה, אז אני אשמח מאוד אם נקבל את הנתונים. כמה תלמידים בקבוצה של המקפצה? מה זאת אומרת כמה תלמידים? אמרת שבשיעור קבוצתי אפשר, שכמה ילדים יכולים להיכנס, נכון? בשיעור קבוצתי זה יכול להיות מ-1, לפעמים נכנסים 2, 3, וזה שיעור מאוד מצומצם, ולפעמים 20, 25, 30, 40, זה מאוד תלוי. והם יודעים מראש מה, נגיד מתמטיקה, אבל הם יודעים מה הנושא שם? כתוב, נכון. בכל, נושא, בכל שיעור מתמטיקה לכיתה ד' או לכיתה ז' או ח' או ט' או יש את הנושא של השיעור. כשתיכנסו לאתר של המקפצה, אתם תראו את הנושא של השיעור. גם אני אשלח לכם כבר גם פה את הקישור לאתר של המקפצה ישירות, עד שהמצגת תגיע אליכם. אוקיי? הנה. הנה, אפילו מישהו כתב שרכז תקשוב יכול לשנות מייל ונייד במערכת של ניהול הסיסמאות. שאלות בסדר? נוספות לפני שעוברים לחלק השני? כמובן שאפשר תמיד להמשיך לשאול, גם בפייסבוק וגם בקבוצת הוואטסאפ הארצית והמחוזית, ואנחנו נמצא את הדרך לתת לכם את כל התשובות. גם, נכון, אם אתם שואלים שאלות בוואטסאפ, בקבוצה, אז אנחנו נשמח גם לענות לכם, אנחנו נמצאים גם שם, בסדר? וכמובן, עוד מעט יגיעו לכם פרסומים לקראת חנוכה.
חופשת חנוכה, 5 ימים, המקפצה והסדנאות פועלים שיעורים, מתקיימים שיעורים מ-10 או 11 ליאורה? מ-10 או 11? לא זוכרת, או מ-10 או מ-11? מ-10 יהיה בפרסומים, מכיתה ד' עד י' ב'. אוקיי? אז הפרסומים האלה חשובים שהגיעו גם להורים וגם לתלמידים. אוקיי, אז זהו? שאלה אחרונה, האם הסדנאות הן לגמול? הסדנאות הן לא לגמול כי אין רישום, אין מעקב, זה באופן עצמאי להיכנס מתוך רצון ללמידה עצמית. אוקיי, שאלות. רוצים להיכנס למכינת קיץ, באיזה אתר זה? מכינת קיץ, אנחנו שולחים פרסומים ויגיעו גם פרסומים אליכם. זה רישום חד במשך מספר ימים שנכנסים לבוגרי תלמידי כיתות ט' ויוד במתמטיקה ואנגלית, שהכנה לשנה החדשה, השלמת פערים לימודיים, יהיו פרסומים של בתקופת הרישום, והם ישלחו אליכם גם בקבוצה של הוואטסאפ וגם דרך המחוזות. אז לזה, ברגע שהגיע פרסום, כמו שנשלח פרסום לרישום לבגרות חורף, רישום לבגרות חורף, יהיה גם לקיץ ויהיה גם למכינת קיץ. אוקיי, יש עוד שאלות? אפשר נראה לי לעבור ללימור. אוקיי, יופי, אז תודה רבה לכם. וכמובן שאם יש שאלות נוספות, תמשיכו בצ'אט ואנחנו ניתן תשובות להכל. לימור, בבקשה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לכם, אופרה. תודה, אופרה, תודה דקלה. אנחנו צוות אוריינות דיגיטלית, אפרת בכר שושני, תמר שליט אבני, ודוקטור איילת ויצמן ואנוכי, ואנחנו נציג לכם היום חלק מהדברים שאנחנו עושות בשנים האחרונות לטובת קידום אוריינות דיגיטלית ושילוב הדיגיטל בלמידה. בעצם אוריינות דיגיטלית הוקרה לאחרונה כחלק מהמיומנויות של דמות הבוגר, כאשר יש גם את האוריינות מידע שהיא בסביבה דיגיטלית, שהן שתיהן בעצם משלימות את כל המיומנויות שילדים צריכים לדעת לאורך שכבות הגיל וכבוגרים בסביבה הדיגיטלית. הן מכסות בעצם את מה שנקרא מיומנויות קוגניטיביות, אבל יש בהם גם את העניין הרגשי, החברתי, בהחלט כלול בפנים. יש בתוך האוריינות הדיגיטלית הפרדה, אולי קצת מלאכותית, אבל היא עוזרת להגדיר ברמה של מה אנחנו רוצים להשיג בסוף השיעור, ומקובל להתייחס לכמה ממדים. קודם כל, האוריינות הדיגיטלית היא בעצם יכולת להשתמש בטכנולוגיות מידע ותקשורת למגוון צרכים ומטרות, כמו שאנחנו משתמשים עכשיו בזום. המטרות יכולות להיות להתחבר לקבוצה, ללמוד, עניינים של עבודה והסתגלות בכלל לשינויים בסביבה שלנו, כמו שלמדנו להשתמש בווייז די בקלות. מה שאנחנו מגדירים בעצם זה את הנושאים של בטיחות, כל הנושא של מוגנות, אתיקה ומוגנות. בפברואר יש לנו שבוע גלישה בטוחה ואנחנו נתכונן אליו ביחד. כל הנושא של שיתופיות, כל הכלים השיתופיים למיניהו, איך משתפים, מה משתפים, מאיזה גיל מתחילים, מה עושים עם הילדים, איך מכינים אותם, והעניין הטכני של באיזה כלי, איך הכלי עובד וכו'. יש לנו גם את הממד של צריכה ויצירה של תוכן דיגיטלי, אם זה לבנות איזשהו ייצוג דיגיטלי באיזה מצגת או באיזה יישום אחר, איך לבנות סרטון, איך לערוך אותו, ועוד ועוד דברים. כשתוכן דיגיטלי יכול להיות ממש ממש כל דבר, כולל הקמה של אתר.
כשאנחנו מדברים על אוריינות מידע בסביבה דיגיטלית, זה האיתור של המידע, העריכה שלו, הארגון שלו, הפקה של תוצרי מידע. והנושא הנוסף הוא תפעול, תפעול לפתרון בעיות, כשנתקע לי המחשב, שאני לא מצליח להיכנס בדפדפן אחד, בכלל שאני יודע שיש עוד דפדפן, ונסה לפתור כל מיני בעיות שקשורות בטכנולוגיה, קבלים ושוט. אומרים שהדבר הכי חשוב שיהיה לך במאה ה-21 זה קבל חשמל לטלפון שלך, אחרת מה יהיה. אז זה בעצם העולם שבו אנחנו נמצאים, המצגת שאנחנו ניתן לכם, היא מקושרת לממדי האוריינות הדיגיטלית, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל יכול להיות שבחדרים, אנחנו, לפי השאלות שלכם, אנחנו נציג את הדברים בהמשך. אני רוצה לפתוח בסרטון קטן, אני אשתף את הסאונד רגע. ואנחנו בעצם נכיר את הדגמי הוראה הדיגיטליים למי שעדיין לא מכיר. בדוכן שלי תמצאו מגוון רחב של דגמי הוראה דיגיטליים ומערכי שיעור ללמידה היברידית. כמו בכיתה שלכם, גם בדוכן שלי חשוב לגוון וליצור טעמים רלוונטיים ומעניינים. דגמי הגלידות שלי משלבים בין האפשרויות. הוראה בכיתה, הוראה מרחוק, למידה במליאה, משימות ללמידה עצמאית ועוד. הנה טעם חדש שהוספתי היום, דגם תות קוקוס. תכנון סיור במפה שיתופית, מושלם ללמידה היברידית. וגם דגם אוכמניות אגוזים. למידה מבוססת משחק שמדגים כיצד לבנות בקלות חדר בריחה דיגיטלי. איך תדעו לבחור את הטעם המתאים לכיתה שלכם? תוכלו לחפש לפי מטרות למידה, לפי סוג פריט או לפי שכבת גיל. תוכלו להשתמש בדגמי ההוראה כפי שהם, או להיעזר במבנה שלהם כדי ליצור טעמים חדשים משלכם. צריך רק לחפש דגמי הוראה דיגיטליים בגוגל. אז להוסיף לכם קרמל סינכרוני או אסינכרוני. אז בעצם כל מה שצריך לעשות זה לרשום בגוגל דגמי הוראה דיגיטליים, ועוד מעט אנחנו נתאמן על חיפושים במקור הזה. בתוך הדגמים אתם תראו, בתוך האתר אתם תראו כמה סוגים של דגמים. הדגם שסיפרנו עליו בסרטון הוא דגם שהוא מתוחכם, הוא משלב סינכרוני וא-סינכרוני, אבל יש דברים גם הרבה יותר כלילים. יש מערכי שיעור בתחומי דעת שונים, שאפשר להסתכל עליהם גם להשראה, כאשר זה לא תחום הדעת שלכם, רק כדי לראות איך משתמשים בתוך הפדגוגיה, בכלים הדיגיטליים השונים, ואיך עורכים את זה ומה עושים. קלי בדיגיטלי זה מאוד מאוד נוח לאורך השנה, לקחת כל פעם חג אחר, לקחת איזושהי הצעה, לנושא כזה או אחר, ושימוש בכלי דיגיטלי מגוון, פשוט לנסות בכיתה, למתחילים זה מצוין, אם אתם עובדים עם מורים שאף פעם לא התנסו, זה תהליך נהדר להתחיל דווקא שם, ויש לנו גם קבוצה בפייסבוק ובוואטסאפ, שאנחנו נצרף אתכם כבר היום אם אתם לא נמצאים עדיין, ופשוט מקבלים לפני החג, מקבלים את זה, ויכולים לעשות בזה שימוש כרצונכם. עוד דבר שאנחנו נראה זה יחידות הוראה מתוקשבות בתחומי הדעת, שבהם יש פיתוח גם של אוריינות דיגיטלית. ואנחנו מיינו לכם את זה לפי הממדים, ואתם תדעו בדיוק איזה לבחור אם תרצו לקדם יחד עם המורות בתחומי הדעת. וגם הכנו לכם מערכי שיעור בסביבה דיגיטלית, קלאסטרומים מוכנים, מדוגמים, עם כל מה שאתם צריכים. אתם לוקחים עותק כמורה, ואתם יכולים לערוך את זה, להוסיף, להוריד, ולעשות מה שאתם רוצים עם זה. איך נכנסים? נכנסים למאגר ולוחצים על מטרה שאנחנו רוצים, או לוחצים על איזה אוריינות אנחנו רוצים, ובאופן הזה אנחנו יכולים גם להגדיר סוג הפריט ולאתר גם במילה חופשית. למשל, אם אני רוצה להתעסק בסוגיות של מגדר ושוויון בין המינים, אני צריכה לחפש מערך שיעור במרחב הדיגיטלי, ואני יכולה למצוא את זה. מה שאני אראה לכם עכשיו זה אני אכנס לאזור החי בקישור ישיר,
או אפשר גם, כמו שאמרנו, לחפש דגמי הוראה דיגיטליים בגוגל. בתוך האזור הזה, אני, כפי שראיתם במצגת, אני יכולה לחפש. אני היום אחפש דווקא לפי מיומנויות דיגיטליות. כי מיומנויות דיגיטליות בעצם זה הממדים. והייתי רוצה לדעת אם יש לי משהו בצריכה ויצירה של תוכן במדיה דיגיטלית. יודעת, בא לי כל מיני דברים מעניינים לעשות עם הכיתה, וסוג הפריט אני יכולה לקחת דגם הוראה נגיד. אז בוא נראה איזה דגמי הוראה, יש פה עשרות. איזה דגמי הוראה, בוא נראה כמה יש. יש 226 תוצאות אפשריות, אני עושה סינון, אני יכולה לסנן גם לפי שלב גיל, לפי שפה, עברית או ערבית, מה שאני רוצה, ואני מקבלת פה את הפריטים, יש 16 פריטים שעונים לדגם הוראה, שהוא מפתח אוריינות מדיה דיגיטלית, ויש שם כל מיני סוגים של ייצוגים, פעם זה מפה, פעם זה מצגת, פעם זה סרטון, כל מיני דברים מקסימים. אני רוצה להראות לכם שלכל פריט במאגר יש תעודת זהות, בעצם הריבוע הזה פה כרגע הוא תעודת הזהות, ואני יכולה בעצם להסתכל ולדעת איזה סוג פריט, כמה זמן אני צריכה, מאוד חשוב לדעת כמה זמן לוקח ללמד בהשראת הפריט הזה, מטרות למידה מרכזיות בפריט הזה, איזה כלים ולמה הם משמשים, למשל ליצירת בלוג, ליצירת סיור וירטואלי, להצגת ידע ומידע בווידאו ועוד, וגם יש לי כאן תיאור של הפריט, מה זה, על מה מדובר, זה דגם הוראה מרחוק, מבוסס על סיור במפה שיתופית וחקר מקומות, אני יכולה לעשות איתו כל מיני דברים שקשורים במפה וחקר מקומות, ואיזה מיומנויות דיגיטליות, אז כמו שאתם רואים כאן, זה גם צריכה ויצירה של תוכן במדיה דיגיטלית, וגם עוד דברים. זאת אומרת, כל דגם וכל קלי וכל מערך שיעור, יש לו בעצם איזשהו שילוב של כמה דברים באוריינות הדיגיטלית, ואני כבר יכולה לדעת שאם אני עושה פעילות דומה או בדיוק את הפעילות הזו, אז אני אוכל בעצם לפתח אצל הילדים את כל המיומנויות הכלולות באוריינות הדיגיטלית. אז איך נראה הדגם? תות קוקוס, אתם זוכרים אותו מהסרטון לפני רגע, הוא בעצם דגם שהוא משלב, זה דגם, אז הוא משלב את המפגש הסינכרוני בכיתה, זה הקוקוס, ואת הסינכרוני, זאת אומרת עבודה עם איזשהו כלי דיגיטלי, כניסה לקלאסטרום, כל דבר שאנחנו מחליטים לעשות. הנה כתוב פה על מה הדגם, בעצם זה סיור וחקר מקומות, ואז יש לנו כמה שלבים, זה תמיד אותו דבר. יש טרום הוראה, מפגש וירטואלי, ויש פה כל מיני דוגמאות ודברים שאפשר להיכנס אליהם ולראות איך לעשות. פה למשל, אתם תלחצו, יהיה מפה שיתופית שאפשר לראות בדיוק איך זה נראה, איזושהי דוגמה כדי שיהיה לכם ככה להראות בכיתה אולי, או לתת לכם השראה. ואז יש בדרך כלל עבודה קבוצתית או עבודה אישית, תלוי באיזה דגם מדובר. ובדרך כלל יש גם סגירה במפגש איזשהו דיון כיתתי, הצגת תוצרים, משהו בכיוון הזה. וכאן אנחנו רואים כל מיני מערכי שיעור. כאשר אני אגש חזרה לדגם, אז תראו, לפעמים עשינו את הדגם ואז נוספו לנו עוד מערכי שיעור ולא הכנסנו את זה לדגם, אלא שמנו את זה פה למטה. נראה לכם איפה, מערכי שיעור כאן, אתם רואים? תמיד מתחת לדגם, דגם זה הלהיט אצלנו, אז יש לנו למטה עוד כל מיני דברים מפורטים שאפשר לקחת מהם עוד השראה ועוד חומרים, אבל שכולם סביב מפות, זה הכל באותו נושא. אז מה יש לנו פה? יש לנו סיור וירטואלי ביישוב שלי, אם תלחצו אז יהיה לכם את התעודת זהות, מפות היסטוריות על כל מיני דמויות, יש לנו שלח, סיור בשלח, ויש לנו מסלול הליכה בטוחה לבית ספר ועוד ועוד. עכשיו, נורא מעניין, הנושא של קלאסרום מוכן, אני רוצה להראות לכם. יכולה להראות עוד פעם איך נכנסת לזה רגע? בטח. בבקשה. נכנסנו דרך גוגל, דגמי הוראה דיגיטליים, ואז סיננתי לפי מיומנויות. אני רציתי מיומנויות של מדיה דיגיטלית, צריכה ויצירה של מדיה דיגיטלית, ואז ביקשתי דגמי הוראה, ואז הגעתי. אבל גם את יכולה לרשום מפה שיתופית בחיפוש הרגיל, ואת מיד תגיד. בסדר? אז כאן יש לנו בעצם מערך שיעור.
וגם תראו מה יש פה, תיאור הפריט, אתם רואים, זה התעודת זהות, תמיד צריך להסתכל בתעודת זהות. יש לנו תיאור הפריט, ואז מערך למידה שיתופית בקלאסטרום, בתחום זהירות בדרכים. מדליק. אז אני רוצה לצפות בזה, נכון? אנחנו עושות שופינג, קודם כל מסתכלות בחלון ראווה, או מסתכלות במדפים, אז אני רוצה קודם לראות, לפני שאני מודדת, אני נכנסת לכאן, ואני כתלמיד, אתם יודעים שיש 1,000 מקומות של תלמידים בתוך קלאסרום אחד, שאני אכניס 1,000 תלמידים, אז אני הופכת להיות תלמידה בתוך הקלאסרום הזה, תכף אני אפתח אותו, או להזמין עותק כמורה. אז בואו ניכנס לקלאסרום אחד, אני נכנסת רק כדי לראות, אם זה מוצא חן בעיניי, אני אזמין לי, כן? כאן בעבודות בעצם צוות אורנות דיגיטלית יצר הרבה מאוד הנחיות ורעיונות, הכל מוכן, תסתכלו. מסביר פה את הרציונל, נותן את המבוא לתלמידים בכיתה, אם יש נגיד איזה שאלון או מצגת, זה מוכן לכם פה. מפגש ראשון, מפגש שני, כל דבר שצריך נמצא פה, וכשאתם תיקחו עותק של זה כמורים, אתם תקבלו את זה במצב שלא מפורסם. ואז אתם יכולים להחליט מתי לפרסם, מתי זה מופיע ברצף, בזרם, והילדים רואים. כל עוד אתם לא מפרסמים, זה לא, הילדים לא רואים את זה, זה חסוי, סמוי. וככה יש לכם פה את כל החומרים מוכנים, עם הנחיה לתלמידים. יש אפילו תפסים מוכנים, הכל משוכפל לכם, ומאוד מאוד נוח לשימוש. עכשיו, אם אתם רוצים לראות איך נראה מערך השיעור, אז אתם פה פשוט לוחצים עליו, והמערך שיעור יורד לכם למחשב, ואתם יכולים לראות את המהלך של השיעור, כמה דקות כל דבר לוקח וכולי, כמו שאתם מכירים, מערך שיעור. מור, אפשר לשאול שאלה? בטח. שני דברים, המערכים האלה של כל הגלידות והדברים האלה, הם גם עוד היו בזמנו, נוצרו כשהיינו עוד בקורונה ולימדנו מרחוק, השאלה אם הם מתאימים גם לעכשיו, שאנחנו כבר בבית ספר, אז זאת אומרת, כן. לחלק לחדרים אני לא צריכה, כאילו הם פיזית איתי בכיתה, צריך לראות אם הם מתאימים גם לעכשיו. כן, אז זה כל הקטע. אנחנו בעצם יצרנו מערכי שיעור, שזה הסינכרוני או המפגש וירטואלי, יכול להיות גם פנים אל פנים בכיתה. בחלק מהם אנחנו עדכנו וכתבנו מפגש וירטואלי או פנים אל פנים, אבל זה כנראה לא עדכנו, אבל זאת הכוונה, עושים מפגש, אם למשל עובדים בקבוצות, מביאים נגיד 6-7 מחשבים לכיתה, ועושים את הפעילות. ודבר נוסף, האם יש גם מותאם גם לטימס, כי אנחנו אצלנו עובדים יותר בטימס ולא בקלאסרום. אז תראי, יש לנו בעיה בשכפול בטימס, אנחנו בקשר עם מייקרוסופט, אין לנו אפשרות לשכפל, ולכן אין לנו בטימס, אבל כשיש לך מערך שיעור, אז יש לך את כל הכישורים, את פשוט מעתיקה לך את זה למשימות בטימס, כמה שאת okay. רוצה, ועושה לך את זה, אני חושבת שזה לא לוקח יותר מ-20 דקות, לבנות לך בתוך הכיתה שלך, בתוך הטימס שלך את זה, כי הכל מוכן. אוקיי. Okay. השאלונים תודה. מוכנים, הכל מוכן, וידאוים, הכל, אם למשל צריך להפעיל משהו, אז יש לך כבר סרטון מוכן, הכל זמין לך. זה עושה את החיים מאוד מאוד קלים. יש כאן שאלה נפלאה של מיכל, האם אפשר לעבוד גם עם טאבלטים בשיעור, כי אין מחשבים ניידים? בוודאי ובוודאי. אנחנו אומרים, בטח, יש bring your own device, שהם יביאו את מה שיש. כן, אנחנו בחדרים נעשה יותר דיונים, אנחנו ממש ניכנס לעומק בחדרים. סבבה. הכנו לכם משחק, הכנו לכם משחק, ואנחנו נראה לכם סרטון, ואז נראה לכם את ה... נשחק איתכם, ואז יש לנו זמן בחדרים. ואני עונה למצ'ט. שם אנחנו ממש ממש ניכנס לעומק, בסדר? אז אנחנו נותנים לכם את המצגת הזאת, כמובן. אנחנו נגיד השיקופית שעברתי על למידה שיתופית היא תבוא עוד מעט, בסדר? אחרי ההפסקה. אז אנחנו נראה את הסרטון השני. למה אני מראה לכם את הסרטונים? כי אתם יכולים גם לשווק את זה בתוך בית הספר שלכם, לפני שאתם מדברים עם המורה, אתם אומרים לה, תראו איזה משהו מדליק. בואו תנסו. אני חייבת לחזק את כישורי הלומד העצמאי של התלמידים שלי. אם הם יפתחו את הכישורים האלה כבר בבית הספר היסודי, הם יהיו מוכנים יותר לאתגרי העתיד. לאלו פעילויות אכוון אותם? אבדוק בדוכן דגמי ההוראה מה יכול להתאים לכיתה שלי.
כי במכונת הגלידות אפשר למצוא כל טעם ולהשיג מגוון מטרות למידה. אולי אחפש פריט מסוג דגם הוראה. לתלמידי בית הספר היסודי, והמטרה שלי היא לטפח כישורי לומד עצמאי. זהו, חיפוש. קיבלתי כמה תוצאות שכולן דגמי הוראה. אני מבינה שכל דגם מתמקד בגישה פדגוגית אחרת. כדאי שאבדוק ואראה מה הכי מתאים לקידום כישורי לומד עצמאי אצל התלמידים שלי. יצירת תלקית זה רעיון מעניין. יצירת תערוכה וירטואלית פחות יתאים לנו. זה ממש מתאים לי. דגם תפוח קינמון בגישת למידה מבוססת פרויקטים. זו גישה שמתאימה לביצוע פרויקט מתמשך המעודד למידה עצמאית ושיתופית. מעניין מה יש בפנים. אוקיי, אז כאן יש מידע כללי על הדגם. עכשיו אני רואה מהו דגם הוראה. מה יש לנו כאן? הדגם מאפשר לשלב מפגשים כיתתיים באופן וירטואלי או פיזי בכיתה, יחד עם עבודה במרחב הכיתתי הדיגיטלי. אני רואה שיש כאן נקודות חן, שמציינות שהדגם הזה כולל גם מכוונים להערכה. מעולה! הדגם מדגים יפה שילוב היברידי של דרכי למידה, בהתאם לשלבים של למידה מבוססת פרויקטים. איזה יופי! יש כאן גם דוגמאות למערכי שיעור. זה בטח ייתן לי השראה לעוד המון רעיונות. אני חייבת לנסות את זה בעצמי. מובן שאתאים את התכנים לתלמידים ולטעם שלי. עושה חשק, נכון? רוצים גם אתם פצפוצי השראה? אז יש לנו עכשיו כיף גדול. אנחנו נכנסים לשלב שאפרת בחר שושני תוביל אותנו למשחק. אז בבקשה, אפרת. אז תודה לימור, שלום לכולן. כמו שלימור אמרה, הבסיס של אוריינות דיגיטלית זה שיהיה לנו כבל חשמלי לטלפון, אז אני מקווה שלכולכן יש. אז אתן יכולות להוציא את הטלפונים הסלולריים, או דרך המחשב, להיכנס ל-joinmyquiz.com, ולהקליד את קוד המשחק 086-262. אני כבר אשים לכם בצ'אט גם קישור ישיר למשחק, למי שנכנסת דרך המחשב. אז הנה, יש לכם את זה גם בצ'אט. ואני אחכה דקה. אנחנו ככה, אני רוצה שננסה כל אחת בקצב שלה. בסדר? יש שם כמה שאלות על דגמי הוראה דיגיטליים. פשוט התנסו דרך המשחק באיתור של הדגמים השונים. יש שם המון המון מידע עשיר, כמו של לימור הראתה, של דגמים, של קאלי בדיגיטלי, של מערכי שיעור. כל אחד מהם מציג גישה פדגוגית אחרת, מתייחס לכלים אחרים. אז קצת התנסות חווייתית באתר. לימור, את יכולה להפסיק שיתוף? בבקשה. תודה. נדר, אני רואה שיש לנו כבר 30 משתתפים, אז אני אחכה עוד כמה שניות, שכולכם תוכלו להיכנס. הנה כולנו כאן. נחכה עוד דקה. נהדר. אוקיי, אז אנחנו נתחיל במשחק. אם מישהו עוד רוצה להיכנס, אז מוזמן ומוזמנת כמובן. יש לנו כמה שאלות, כל שאלה שתי דקות. על דגמי הוראה דיגיטליים, שימו מולכם במסך שכבר האתר יהיה פתוח לכם. תקלידו ב-Explorer, דגמי הוראה דיגיטליים, כנסו לאופרטור של החיפוש, ואנחנו נתחיל במשחק. סבבה? אז בבקשה, בכיף.
צריך לעודד או משהו? כאילו, משעמם לי קצת. וואו, באמת, הן מספיקות בקצב מסחרר. אביה, כל הכבוד, בינתיים יש לך את הניקוד הגבוה ביותר. אבל הילה וסיגי שם כבר אחרייך. איזה אלפות. שלוש שאלות כבר נענו. קרן, קרן מובילה, אביה אחריה. זה ברוח המונדיאל אנחנו. כן. קשה להאמין, אבל היום אין משחקים. אז כבר סיימנו עם השאלה החמישית. שאלה השישית היא שאלה פתוחה, שבה נשמח שתכתבו משהו קטן, כאילו טיפ בשבילנו על החוויה. ממש, זה ממש מגניב, אני חייבת להגיד. זה כאילו, אנחנו בונים, מתחברים, בונים את זה כמו, זה כמו, זה מזכיר את הקלאוז או תנועה, לא קלאוז, רגע, אני אגיד לך איך הוא אומר. רגע. יוזלית, נראה לי. רגע. יוזלית. זה מזכיר מאוד את המשחק של ה... אני באנגלית, זה לא עובד. כן, האמת שיש המון, המון כלים מקסימים למשחקים, כולם פחות או יותר נותנים דברים מאוד דומים. המשחק הזה הוא מאוד פשוט גם עבורכם לבנות... סטים של כל מיני סוגים של שאלות, להעביר אותם בכיתה אונליין, אופליין, בתחילת מפגש, לבדוק ידע קודם, בסיום מפגש. אז הגענו לשאלה השישית. האם אתם יכולות להוסיף כמה מילים על חוויית החיפוש במאגר? ושנייה, רגע, לפני שאנחנו יוצאות להפסקה, נכריז על הזוכים, לימור? כולנו אלופות. מקבלים משהו בהפסקה, אפרת? בוודאי. אפשר לך להכין קפה במטבח? אנחנו נעזור להרבב. אנחנו נביא את הסוכר. שני וכן... או שאתם תביאו את הגלידה. בדיוק. אוקיי, אז ממש תודה לכם, אני רוצה ככה, אני אפסיק את המשחק, וכן הייתי שמחה לשמוע מכן. איזשהו ככה מילה או שתיים על החוויה. מישהי רוצה לומר משהו, לשאול? שואלים בצ'אט על היתרונות של המשחק הזה, של קוויזיז על פני קהוט. אז באמת יש כל כך הרבה, זאת אומרת, as we speak עכשיו כבר מומצאים משחקים, נבנים משחקים חדשים, כלים חדשים. הרבה פעמים יש משהו בחוויה של משהו חדש, כי קהוט מאוד מוכר, כדי להביא... לחדש משהו בחוויה הלימודית. המשחק הזה, אני מצאתי אותו מאוד מאוד נוח לצרף תמונה לשאלה,
לעשות סוגים שונים של שאלות, אפשר לצרף גם סרטוני וידאו, ואפשר לתת אותו גם כשיעורי בית. אז הוא לא חייב לעבור רק לייב בכיתה, אלא גם כחלק משיעור סינכרוני, לעלות קישור לקלאסרום, הוא מתממשק עם גוגל קלאסרום, מתוך הקוויזיז עצמו, אז מהבחינה הזאת יש לו יתרונות, ולקוות יש לו יתרונות שלו. עוד שאלות? על האתר שלנו, על דגמי הוראה הדיגיטליים, שאלות על החיפוש, על הדגמים? אוקיי, שני שאלה, איך נכנסים כדי לבנות? מאוד מאוד פשוט, צריך כן ליצור יוזר, נקרא קוויזיז, אני אשלח קישור לקוויזיז, ופשוט את בונה משחק דרך אדיט, מאוד פשוט, יש מיליוני סרטונים ביוטיוב שמסבירים איך לעבוד איתו, אבל הוא קל מאוד לעבודה. האם ניתן ליצור משתמש דרך מייל משרד החינוך? אולי לימור יודעת? לא. זה לא אחד מהכלים שהמשרד מספק, זה חינמי. ובאחריותכם, עם כל הנושא של פרטיות והבטחת מידע. אני רוצה להוציא אותנו להפסקה בזמן. אגב, לקאות זה אפשרי, אתם יודעים? עם מה? אם זה בקאות אפשר להתחבר דרך משרד החינוך? אנחנו נתנו הנחיה, אנחנו נציג לכם את ההנחיה של משרד החינוך לגבי כלים, אבל באופן גורף, אם זה לא כלי שאושר על ידי משרד החינוך ונמצא במאגר של הקטלוג, אז האחריות היא על מנהל או מנהלת בית הספר, שמירה על פרטיות והבטחת המידע בכלי. ואתם... ואת הקטלוג, איפה אפשר לראות? אנחנו נראה לכם אותו. איפה הכלים, אבל אין שמה את השני כלים עליו שהזכרנו, בצער. אנחנו נצא להפסקה של 10 דקות, זה אומר שב7:15 אנחנו נפגשים בחזרה, אז קחו את הזמן ותהנו. נדבר על שתי שאלות. השאלה הראשונה זה מה חסר לנו כדי להצליח, והשאלה השנייה, הנושא השני זה רעיונות. מהשטח, דברים שאנחנו רוצים לשתף. אנחנו רושמים את הכל בתוך שקף, ואנחנו נרכז את הכל, ואז נציג את זה אחר כך. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, כל אחד יחשוב או תחשוב לאיזה חדר היא רוצה להיכנס, המליאה נשארים איתי, ואני פותחת עכשיו את החדרים, אני אפתח 3 חדרים. לפני כן אני רק אשים את קובץ, את המסמך המשותף בצ'אט. תגישו. ההנחיה היא זה שכל אחד בוחר את החדר שלו, אז תרגישו חופשי להיכנס לחדרים, אני פותחת אותה. ואתם באופן חופשי נכנסים אליהם, חדר ראשון אוריינות דיגיטלית, חדר שני תוכנית לימודים ביסודי, וחדר שלישי תוכנית לימודים... איך אנחנו נכנסים? פשוט זה נפתח לך ואתה נכנס. אפרת, לא שמת את זה, נכון? אני לא רואה. למטה בסרגל יש לכם ריבוע כזה של... אני ארשום את שמות החדרים בסרגל. צריך להיכנס לברייקאוט רומס. כן, כתוב לכם חדר 1, 2, 3, פשוט צריך ללחוץ על ג'וין. אפרת, את שמת את המצגת? כן. אז יופי, אני רואה שכבר נכנסים בחדר. אני לא כל כך רואה איך להיכנס. ב-2 יש לנו, גם ב-3 יש לנו. לימור, שאלה רגע, כדי שאני אדע להבדיל. האוריינות דיגיטלית זה כל הכלים שאני כמשתמשת ומשמשת בתוך הבית ספר, והתוכנית זה מה שנדרש בבית ספר להתקיים, נכון? כן, איך את עובדת עם המורים ובונה את התוכנית של האוריינות הדיגיטלית, או... כמו שהראיתי עכשיו. בחדר אחד, כן, בחדר אחד זה המומחיות של הרכז באוריינות הדיגיטלית. בסדר? אוקיי, אז נראה לי שאני אכנס. זה ההבדל.
ומי שנשאר איתי, נשאר במליאה, אנחנו נדבר על, על חלומות והשראה, נשתף בדברים. אוקיי, נהדר. אז מי שנשאר פה זה אלה שעוד לא חזרו מההפסקה. וגם אנשים שמעוניינים לשתף בכל מיני סיפורי השראה. וגם הייתי שואלת גם אתכם מה חסר לכם כדי להגיע ולהגשים את החלומות שאתם רוצים לעשות בבית הספר, את היוזמות שלכם, את העשייה שאתם חולמים שתתקיים בשדה שלכם, בתחומים של אוריינות דיגיטלית. אז זה המקום שאתם מדברים, פחות אני. אז בבקשה. אורטל, דניאל, קארול. קארול? אני רוצה להיכנס לאחד החדרים ולא הצלחתי, אני לא... לא הצלחת? לאיזה חדר רוצה? שתיים. שתיים? כן. תודה. אני גם שוטרת. אז אני אתחיל. בבקשה. ככה, אני נכנסתי לתפקיד לפני שבועיים רק, ואני חושבת שכל הדיבורים האלה הם נורא נורא גבוה, כי תכלס בשטח שום דבר לא יכול להתקיים. כן. קודם כל, כי צוות המורים הוא ברמה, בכל מה שקשור למחשבים, מאוד נמוכה, ויש בתי ספר שגם אין להם תשתיות עדיין, ויש בתי ספר שהילדים ללא מחשב, ללא טלפון, והכל נורא יפה בתיאוריה, אבל בשטח זה עולם אחר לגמרי. וחשוב לי לציין את זה, כי זה קורה ברוב התחומים, לצערי הרב. תספרי על נקודת אור, בבקשה, אחת. כרגע אין לי נקודת אור, כי אני כרגע איכשהו נתפסת בגלגל הצלה, אבל אצלי בבית ספר אין כרגע תשתיות, אין וי-פיי, אין כלום. אז... אין אינטרנט ואין וי-פיי, ואין מחשבים. מחשבים יש, אני לא יודעת מה מצבם. אוקיי. Okay. זה המצב. אז מיפויים פה, מיפויים שם. איזה מחוז, קרול? דרום. מחוז דרום. אז זה קשה, זה לא... בוודאי. אז חלומות לחוד ומציאות לחוד. ואם היה לך תשתיות ומחשבים, ולפחות צוות אחד מבית הספר שמשתף איתך פעולה, מה הפעולה הראשונה שהיית עושה? תראי, אני התחלתי בקטן, קודם כל התחלתי לא בקטע של אוריינות דיגיטלית, אלא יותר עניין של משוב, שגם זה לא יודעים לנהל. אוקיי. אז אני מתחילה בקטנה, מאפס כאילו. נקודת משוב. נקודה טובה להתחיל. כן, אבל עדיין זה לא מספיק... יסודי כאילו? כן. יסודי. זה לא מספיק מוטמע. כן. זה התחיל עם הקורונה קצת, אנשים נכנסו לתמונה, אבל זה די הוזנח. כן. לא. היה איזה פיק ועכשיו יש ירידה. בדיוק. אני חושבת שאת משקפת משהו שקורה בעוד הרבה מאוד מקומות, אבל ללא ספק בלי תשתית וציוד אי אפשר להתקדם. נכון. את כמה המנהלת היא במקום שהיא עושה איתך תוכנית? גם המנהלת חדשה, אז גם היא מנסה איכשהו לשחות, אנחנו שחות יחד. כן. ונקווה שתהיה איזושהי התקדמות בנושא, כי אם לא זה הולך אחורה ולא קדימה. כן. אז בעצם המשימה הראשונה היא לדאוג לתשתית ומצאים. נכון.
והמשימה השנייה זה להחדיר לפחות את תוכנת הניהול, שהיא תוכנת ניהול מאוד נפוצה וטובה, אני שמעת עליה דברים טובים שאפשר לעבוד איתה יפה. ודרך הצליחה שתהיה, כן, זה תהליך ארוך, אני רוצה להגיד שלהיות רכז תקשוב, והשלבים הראשונים, במיוחד שאת מתארת מצב שהוא מאוד מאוד התחלתי, מתחילה כמעט מאפס לפי מה שאת מתארת. שוב, לעשות איזושהי תוכנית שהיא ברת יישום, שלא תגרום לתסכול. לא לך ולא לאנשים סביבך. לא, זה לא גורם לתסכול. יש לי את הצוות שמלווה אותי, יש את המדריך שמלווה אותי. כן. אני לא מרגישה מתוסכלת. יופי. בירוקרטיה, זה הכל, כמו בכל כן. מה. כן. זה הכל. בסוף הדברים נפתרים בצורה זו או אחרת, אבל בהחלט את יכולה להשקיע עכשיו אולי בעצמך. זה מה שבדיוק אני עושה. ואז כשיגיעו כל התשתיות נכון. ויהיה לך תוכנית שהיא עם שלבים. נכון, ואת תוכלי להתקדם, ואז את תגידי לעצמך, אוקיי, אז עכשיו זה שלב הכנה. בדיוק. כל עוד אין לי את התנאים הבסיסיים, עכשיו זה שלב הכנה, וזה גם כן שלב חשוב. נכון. תמצאי את המקומות שמצמיחים אותך כאשת מקצוע, תבססי את זה ותנדדי, לפעמים צריך לנדנד. כדי שיהיה לך משהו, אבל בהחלט, לפעמים אפשר לעשות עם מעט מאוד, אבל יסודי אי אפשר עם מכשירים של הטלפון של הילדים, אז ממש מגביל. טלפונים בכלל לא פותחים אותם, אז בכלל כן. מגביל. כן, כשהמנהלת שלך החדשה, ככה תיכנס אולי ל... אני חושבת שקודם היא צריכה להבין איפה היא נכנסה כן. ולהתחיל... גפן למשל, יש לו תקציבים שאפשר לנצל נכון, כדי לעשות את הדברים. נכון. רשות המקומית יכולה להיות לעזרה בכמה מקומות, אני שמעתי על דברים טובים. צריך להיות אופטימיים. ואנחנו איתך. מישהו עוד רוצה לספר או לתאר את החלומות, או לתאר משהו שהוא עשה ומרגש אותו, זה גם טוב. אני יכול? בטח. טוב, אז אני דניאל, אני מאור יהודה, אני לא מלמד באור יהודה, אני גר ברמת גן, אבל אני מלמד בבית ספר יצחק נבון, שזה בית ספר צומח, ויש לנו צוות שהוא יחסית חדש, ואנחנו מתכננים כרגע להרים השתלמות מוסדית מלאה, שהעיקר שלה יהיה תקשוב ואוריינות דיגיטלית, כדי לתת לכל הצוות ממש הרבה כלים. יש הרבה כאלה שבאמת מגיעים כמעט מאפס, המון מורות חדשות, המון סטאג'ריות. אז רציתי לשתף בזה, כי זה דבר גדול שמרגיש לנו מגניב לעשות. ממש. מה שאני יכולה להציע לכם, זה לא לכבות יצירתיות של אנשים. ללכת על האזור היצירתי במוח. כמו שאנחנו מציעות בגלידות, יש לכם דוגמאות? עכשיו תערבבו. מה זה משנה אם זה קוקוס או שוקולד או... תערבבו, תעשו את שלכם, כי אני חושבת שאנשים שמתחברים למשהו שהם עשו בעצמם, מוצאים את זה גם במחקרים של קהנמן. זה מצחיק, אנשים אפילו עושים לעצמם איזה קשקוש, מחזיק מפתחות, ואז הם לא מוכנים להיפרד ממנו, אומרים לו כמה כסף אתה רוצה בשביל זה. אז הם ממש כשנקשרים לזה, אז הם מציעים הצעה גבוהה יותר מאשר אם זה לא משהו שהם יצרו בעצמם. אז זה ממש עובד הדבר הזה. אז כמה שיותר אנשים יוצרים את שלהם, אבל אני חושבת שהאושר שיש בדגמים זה דבר שאתם מכניסים, שעוזר לכם, זה יכול להיות חלק מהדברים שתציגו, אתם צריכים עזרה. בינתיים מסתדרים, אנחנו מקבלים ליווי מלא מפסגה רמת גן, משירלי, אם את יודעת מי זו. אוי, שירלי, בטח. שירלי המלווה העיקרית שלנו, היא באופן אישי, אני ביקשתי אותה. אז אני מרגיש בידיים בטוחות איתה. היא כל כך ותיקה. כן, כן, נכון. תודה לכם. בכיף. אני יכולה להציע לכם, יש לנו פייסבוק של קלי בדיגיטלי, ואנחנו כל הצוות על הפייסבוק, זאת אומרת שאם אתם תשאלו אותנו שאלה, במהלך היום יהיה תשובה. תודה רבה. אז אני מזמינה אתכם פשוט לשאול, לא מצאתי את זה,
אולי יש לכם כזה, אז אנחנו יכולות לעזור אפילו דרך האמצעי הזה, אז בשמחה. עוד חלומות, תודה דניאל, עוד חלומות ודברים שאתם עושים ורוצים לשתף. המיקרופון שלך סגור. כן, היי, סורי. אלומה מראשון. היי. אני רכזת חדשה. האמת שקודמתי לתפקיד עשתה אותו לאורך כל הדרך בצורה מדהימה, והיא גם עד היום מלווה אותי בכל דרך וצעד, שזה מאוד, מאוד עוזר. עם כל שאלה קטנה היא ככה תומכת בי. האמת שנכנסתי לתפקיד לא תיארתי לעצמי כמה ענפים וכמה מוקדים אנחנו עסוקים בתור רכז תקשוב, כאילו זה נשמע נורא כזה ממוקד, ופתאום אתה נוגע בזה ונוגע בזה ונוגע בזה, אז זה ככה משהו שמאוד הפתיע אותי בחוויה. כן. מבחינתי, מה שאני רוצה זה איך לנסות לקדם ולייעל את העזרה לצוות. כי הרבה מהעבודה שלנו זה גם לעזור לצוות, לתמוך בו, אז כאילו ליצור כמה שיותר כלים שיהיו, יש את זה היום, אבל כאילו ליצור בצוות משהו שיהיה להם יותר נגיש, שיהיה להם יותר עצמאות, כי היום כל פיפס הכי קטן הם ישר פונים. אז זה ככה השאיפה שלי, שאני אוכל להביא את הצוות לעצמאות בתחום הזה. יש רמות שונות בתוך הצוות שלכם? יש. יחסית, אני יכולה להגיד שהצוות שלנו כן מתוקשב, כן יש מקום לתקשור, וכן הצוות מנסה ומשתדל, אבל יש את היותר, יש את הפחות, אבל בכללי הצוות הוא כן מתוקשב, התקשוב כן מוטמע אצלנו בצורה יחסית יפה. תנסי לחשוב מה עבד, אפילו דבר קטן שהוא מאוד מוצלח שעבד, שמוריד ממך קצת את העומס מצד אחד, ומצד שני מעצים חברי צוות שהם קצת אוריינים יותר טובים מאחרים, זאת אומרת מישהו יותר מנוסה. תנסי לחשוב מה עבד שם. תראי, כל מה שקשור לקבצים השיתופיים, של טבלאות שיתופיות, של שנגיד אם צריך, סתם הדבר הכי קטן, שהם רצו שאני אשנה להם את הכתובת של ההזדהות האחידה ממספר לשם שלהם. אז זהו כאלה שרצו והיו כאלה שלא, אז פתחתי שיתופי, ואז זה גם, זה כאילו זה עזר. המקום של הדוקס השיתופי מאוד עוזר. זה נגיד כלי שהולך טוב בבית ספר. זאת אומרת, את בעצם במקום לעבוד אחד-אחד, את אומרת להם, יש לי איזושהי שיטה. כן. וזה יותר קל לי. את יכולה לגייס כן. אותם ולהגיד להם, ככה קל לי לעבוד. כן, כן, בדיוק. אז כאילו ככה גם יכולתי במקום לעבור אחד-אחד, פשוט נתתי להם את האפשרות, ואז מי שרצה שיניתי, מי שלא, פשוט השארתי לו את זה ככה. כן. לא נהדר. לקחתם? אני רוצה להיכנס לדברים שלה. ולשאול כשאתה אצלנו, ואיך עושים את זה, איך עושים את הכתובת מהארגוני, למורות מהצוות, שרוצות לשנות את זה למייל שנוח להם בשם שלהם ולא מספר. אלומה, את יכולה לספר? כן, בגדול זה מאוד מאוד פשוט, נכנסים לגוגל החינוכי, ואז אם יש לך את המשמש שהוא אדמין, את פשוט נכנסת, רושמת בניהול משתמשים, מחפשת את השם של העובד כאילו המורה, ואז זה פשוט נותן לך לעשות כתובת מייל חילופית. ואז את מקלידה את זה לפי מה ש כאילו הם ביקשו. יש גם, אם אני לא טועה, סרטונים על זה בתקשוב במרכז, שממש מראים את זה בקלות, איך עושים את זה, זה ממש פרוצדורה פשוטה. בא לך לשתף? האמת שאני לא על המחשב, אני מחוברת בפלאפון, אז אין לי כל כך גישה. אז תקחי לך ככה, תזכרי מה בעצם היה בתוך המפגש שלנו עכשיו, ומה הייתה השאלה, ותנסי לשים בקבוצה, את נמצאת בקבוצה הגדולה?
אני נמצאת בה, כאילו, כן, אני חושבת שכן, שהתחברתי לקבוצה הגדולה. מעולה. אז בקבוצה הגדולה תשתלי את הסרטון, תגידי, הסרטון זה בעקבות השאלה שעלתה, ואז יהיה. אוקיי, בסדר. תודה רבה, תודה רבה. כן. אני רוצה לעשות share screen, אנחנו נכתוב משהו, כן? פה. אז זאת השיקופית שלנו, איזה מספר היא? 5? נכתוב? מה אתם אומרות? דניאל, כל אחד אולי יכתוב את השם שלו. דניאל, כתבתי לך. ומה חסר לנו כדי להצליח? אמרנו תשתיות, נכון? תשתיות, מחשבים, אינטרנט. נכון? דניאל, היה איזה משהו שרצית להוסיף פה? מה חסר? אתה במיוט. דניאל, אתה במיוט. סיוון, אם את רוצה גם להשתתף, יש לנו פה שתי סיוון, נכון? איזה עוד דברים אתם רוצים לעלות? כן, בבקשה. אני הייתי שמחה אם היו מעבירים דרך הצינור, כאילו, דרך כאילו מעבירים למנהלים את הצורך הזה שתהיה שעה קבועה של מתן סיוע בתקשוב במערכות עצמם למורים. לא משהו כזה שהוא מרופל, שאפשר לגשת ולשאול, אפילו משהו שהוא בגדר חובה. כל מורה צריך להגיע לשעה שבועית או לשעה חודשית להשתלם במשהו שקשור לתקשור. אבל שהרכז נותן? סיוון, את מתכוונת שהרכז נותן? כן. למרות שאני מציעה המון פעמים לסייע, אני רואה שבגלל העומס שיש למורים, אני גם מחנכת, אז אני יודעת מה העומס, הם פשוט נוטים לוותר על זה, ואולי אם זו הייתה שעה שהייתה מוטמעת בתוך המערכת לכל מורה, אחת לשבועיים, אחת לחודש, אני לא יודעת כמה שחושבים שצריך, אז היה אפשר באמת לתת הדרכה מקיפה יותר כל פעם בנושא אחר, אולי בסביבות למידה, אולי בנושא של כל דבר שאפשר להשאיר. אני למדתי המון מהמפגש הזה ואין לי איך להעביר את זה, כי אף מורה לא מתנדב להישאר לשמוע את הדברים האלה. לא מרצונו החופשי בכל אופן. ויש לכם ישיבות צוות קבועות בבית הספר, שאת יכולה על זה לשבת? על ה... כי יש ישיבות פדגוגיות נגיד, יש כל מיני דברים כאלה. ומליות. יש לנו ישיבות. זהו, יש לנו מליות, אבל המליות בדרך כלל עוסקות בדברים, את יודעת שזה לפי סדר עדיפויות של המנהל, ואם המנהל פחות מתחבר לנושא התקשוב, זה משהו שעולה פחות במליות. אני חושבת שכן צריך להגן את זה גם בתור... כמו שעושים הדרכה במתמטיקה ועושים הדרכה בשפה, צריך גם שתהיה הדרכה בתקשוב. שזה ככה מאוד מורפל, אז אף אחד לא, אין זמן פשוט, הכל כל כך עמוס, יש להם כל הזמן מה לעשות למורים. אז אף אחד לא יתנדב על חשבון הזמן שלו ללמוד עוד כלי, או עוד, אפילו שזה יכול לעזור או לקצר או לסייע, משתמשים במה שחייב, לא מעבר. אני חושבת שאת עלית על נקודה מאוד מאוד חשובה. אני חושבת שמה שאת אמרת, לחבר את המנהל לנושא התקשוב, זה נקודה שיכולה מאוד לחזק את היכולת שלך לעשות תהליכים כאלה עמוקים בבית הספר. יש לכם איזה שהם רעיונות איך לחבר את המנהל לנושא התקשוב? אני חושבת שבכלל ההתחלה צריכה להיות בנושא של הגדרת התפקיד. נכון שיש הגדרת תפקיד לרכז, אבל כמישהו שעוסק בתקשוב, מלבישים עליו דברים שלא קשורים בכלל. לדוגמה, עליי ניסו להלביש את כל הנושא של תעודות. אני לא קשורה לתעודות בכלל. כל הנושא של תעודות דרך המשוב. ביקשתי מהמפקחת שתתערב בזה. אז בגלל שיש אנשים שתמיעו את זה כבר, וכבר עשו את זה בעבר, נכון, זה לא בהגדרת התפקיד, אני לא אמורה לעשות את זה. אבל אז מתחילה מעין מלחמה פנימית על הנושא.
לפי, כמו שהיא אמרה, לפי סדר עדיפות של המערכת. כן. ואז באמת לא מתעסקים במה שבאמת צריך להתעסק עליו וכל מיני דברים מסביב. זאת אומרת, יכול להיות שיש פה איזו מחשבה שבעצם התפקיד שלך הוא רחב יותר ממה שהוגדר, מה שלא נותן לך לעסוק בליבה. ולא שהוא רחב יותר, זה לא התפקיד שלי להתעסק בזה. בדיוק, בדיוק. מפורש. מרחיבים לך את זה מבלי שאת היית מעורבת בהחלטה. יכול להיות ששיחה צריכה להתרחש בצוות הניהול על היעדים של בית הספר, ואיך התקשוב או השילוב של הדיגיטל יכול להעצים אותם, לקדם אותם. את מוזמנת להשתמש גם במילה חדשנות. הרבה פעמים דרך הערוץ של חדשנות ויזמות, באמצעות הדיגיטל, אנחנו יכולים להשיג הקשבה אצל המנהלים. כפי שראיתם, כשאנחנו בונים דגמים דיגיטליים, הם מחוברים לפדגוגיה, ויש בעצם העצמה של הפדגוגיה עם השילוב של הדיגיטל. יש נטייה יותר לתת לילדים עצמאות, להיות לומדים עצמאיים, יותר לאפשר למורה לעשות הוראה דיפרנציאלית. אז אם בית ספר רוצה לצמצם פערים, לעשות הוראה דיפרנציאלית, לעדכן את הפדגוגיה של המורים, לעשות אותה יותר חדשנית, לעבוד בפרויקטים, וכל הדברים היפים שהוא רוצה לעשות, צריך להיות ברור לו שהוא חייב להשקיע זמן בפיתוח המקצועי ובהכוונה של המורים. ואז זה הופך להיות משהו מרכזי יותר, זה משהו שמתעסקים בו, זה משהו שנותנים לו תשומת לב. כי לעתים מנהל או מנהלת חושבים שהתקשוב זה לחבר את הקבל למחשב או דברים טכניים כאלה, והרבה פעמים אנחנו צריכים למצב את התפקיד שלנו באזור הטכנו-פדגוגי ולהראות את היתרונות. אני חושבת שאם תחשפי את המנהלים לדברים שרכזים אחרים עושים, אולי יותר ותיקים, להראות להם התקדמות בבית ספר. אני מצאתי שסיורים מאוד מאוד נותנים זווית נוספת להתבוננות, סיור בבית ספר אחר. אז אם יש במחוז בית ספר שמסכים לקבל אתכם, צוות ניהול קטן, את והמנהלת, הסגנית, או מי שאתם בוחרים, שילך לבית ספר אחר ויראה איך הם עשו שינוי לטובה, חדשני, בבית הספר באמצעות התקשוב. את יכולה להתייעץ עם המדריכה לתקשוב במחוז, במפקחת, לאיזה בית ספר ללכת. אחרי המהלך הזה כבר יהיה לך הרבה יותר קל לגייס את המנהלת. כי היא רואה בעיניים, היא מדברת עם מנהלת אחרת, היא מבינה מה העצומות שהיא צריכה לשים, היא צריכה להבין שהיא צריכה לפנות אותך או לדאוג לזמן מתאים. זה מאוד מאוד עוזר. מוזמנת אלינו. בבקשה, הנה. את רואה? כבר קיבלת. תחליפו טלפונים, יש צ'אט למטה. אוקיי, אז תראו, אני נותנת לכם שאלון, אני צריכה לראות איפה הוא, רגע, איפה השאלון. השאלון הזה בעצם, אנחנו חיברנו אותו, איפה הוא? הוא לא במצגת הזאת. רגע. יש לך בשקופית של הטבלה, בצד ימין למטה, היה קישור לשאלון. יש פה משהו שמסתיר לי פשוט, אני לא רואה. גם פה יש, הנה זה השאלון. נפתח אותו. אני מעתיקה לכם לצ'אט. השאלון הזה נועד כדי שאנחנו כצוות אורנות דיגיטלית נצליח להתכוונן אליכם יותר טוב. אז אני נורא אשמח אם תענו עליו, ועוד מעט אני אסגור את החדרים ואזמין את כולם, אנחנו נסתכל קצת על הצרכים שלכם, נראה איך אנחנו יכולים לעזור לכם, פה יש איזו גישה שירותית בצוות שלנו, ואנחנו מאוד מאוד נשמח לענות לשאלות, ואנחנו רוצים פשוט להכיר את הצרכים המדויקים שלכם, אז זאת הסיבה לשאלון. אז אם אתם יכולות לענות, יכולים לענות, אז זה ממש יהיה מעולה.
אנחנו אמורים להיכנס עכשיו לחדרים או... לא, זהו, סיימנו עם החדרים להיום. לא, הוא נמצא בצ'אט, אם אתם לא רואים אותו, אני אשים אותו שוב. סליחה, לא שמתי לב, תודה. הכל בסדר. לפתוח את השאלון ששמתי בקישור, בצ'אט, ולענות, זה בשבילנו, בשביל צוות תורנות דיגיטלית, לדעת מה אתם צריכים מאיתנו. זה אותו שאלון שהיה בחדרים? כן, כן, יש לנו רק שאלון אחד במפגש הזה. וזה, כאילו, השאלון הזה הוא חובה, כי אני ממש לא מוצאת את זה בשאלון הזה. מה הוא לא? אני נוצר לי, פשוט לא. אני לא מוצאת את עצמי בשאלון הזה. כלומר, זה שאלון לרכזים ותיקים, זה לא שאלון למי שעושה את התפקיד הזה בשנה הראשונה. בסדר, תעני על מה שאת יכולה, אין שום בעיה עם זה. תביא, הכל בסדר. איפה השאלון שוב? בסוף המפגש דקלה תיתן לכם נוכחות. בסדר? תופס נוכחות. אנחנו מסיימים בשמונה ורבע. היו כמה שאלות לגבי טכניות, לגבי טאבלטים של אפל, הפעלות וזה... אם תוכלי אחר כך להגיד להם למי הם יכולים לפנות בהם בנושא הזה, אם יש לך מושג. למפקחים על התקשוב במחוזות. אז עונה לכם מי ששאל אותי? נשמח לקבל טלפון או... איזה מחוז אתה? משהו? תל אביב. איזה מחוז? תל אביב. יעל ירון. תל אביב. ובדרום? ובדרום? בדרום? ועוד דבר... דרום שני. רק דבר קטן, היה כתוב שמסיימים בשמונה, אני פשוט נכנס לפגישה. כן. זהו, ואמרתם שזה עד שמונה ורבע בסוף? זה עד שמונה ורבע היה צריך להיות בתכנון גם. דקלה, תפנה לדקלה בצ'אט, אז תסכמו ביניכם, בסדר? בסדר. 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 אוקיי. איילת, את רוצה להעלות את התוצאות של השאלון או לדון בזה? כן, אפשר, אני אשתף. הייתי במיוט. אני בדיוק מסתכלת על זה, והשג בתשומת ליבי לזה שחיפה היה חסר, אבל הוספתי אותו, אז אני מקווה שהצלחתם אלה שמחיפה. אז קודם כל יש לנו כאן, כמו שאתם רואים, הרוב ממחוז תל אביב, אבל יש לנו פה גם ממחוז דרום, חיפה, 9%, ויש לנו ממנחי אחד, התיישבותי אחד, צפון אחד, מרכז שניים. אז זה ההתפלגות לגבי המחוזות. מבחינת שכבות הגיל, יש לה, הרוב כאן מיסודי, א' עד ג' וד' עד ו', יש לנו שבעה מז' עד ט', כלומר חטיבת ביניים, והשאר זה על יסודי, חינוך מיוחד יש אחד כנראה. עכשיו בואו נראה מה כתבתם לגבי מידת ההיכרות שלכם. אז אני רואה שיש פה איזושהי התפלגות מעניינת, צריכה ויצירה של תוכן במדיה הדיגיטלית, הרוב כתבו כאן, כן, במידה, מה זה ירוק? במידה רבה. בכל המימדים, לא, באוריינות מידע. כן, לא, זה כל אחד, זה לגבי כל אחד מהמימדים לחוד, יש לנו, כן, יחסית יש לנו שליטה די גבוהה, נכון, גם הירוק וגם הצהוב זה במידה רבה ובמידה סבירה, אז רובכם מרגישים די שולטים במיומנויות, אולי קצת פחות דווקא בהבטחת מידע בסייבר, ואנחנו מתקרבות לשבוע הסייבר, שבוע למידה בטוחה, ואנחנו נפרסם לכם בקבוצות קלי בדיגיטלי וגם בפורטל, פעילויות שתוכלו להשתמש בהם
כך שבאמת לא נדרש כאן איזשהו ידע קודם, אבל זה טוב מאוד שאתם מרגישים יחסית בטוחים בידע שלכם. עכשיו, מה הייתם רוצים לשפר? במידה רבה, טוב, אז שוב, בכל המיומנויות גם הייתם רוצים לשפר, למרות שמרגישים די בטוחים. אני לא רואה, אתם רואים כאן משהו שיש לו יותר, אולי זה, כיצד להתאים כלים דיגיטליים למטרות פדגוגיות. יפה. ומיומנויות אוריינות מידע בסביבה דיגיטלית, היכרות עם פעילויות למידה שיתופית, כל אלה בעצם, כן, אוריינות מידע, למידה שיתופית אמרנו, וחיזוק מוגנות ברשת. אנחנו בהחלט נתייחס ברצינות לצרכים שלכם, ונכוון את הפיתוח הקרוב שלנו לצרכים האלה. לגבי שילוב מיומנויות דיגיטליות כרגע בבתי הספר, ממה שאני שמעתי בקבוצה של על יסודי, זה מאוד מאוד קשה, נתקל בהמון קשיים גם מצד ההנהלה, גם מצד המורים, וגם מצד הטכנית. אבל יש פה הרבה שכתבו, הצביעו שלוש, כלומר בחרו בינוני במידת התקשוב, אז עדיין מצבנו כנראה לא כל כך נורא. יש איזושהי התחלה של התנסות בתקשוב. כן, 20 ענו פה? או שאני טועה? כן, 20. אפשר לשאול שאלה? מידה שלוש. כן, בבקשה. רציתי לשאול לגבי שימוש בתוכן דיגיטלי בשיעור. גם פתיחת ספר מתמטיקה, נגיד וויזדי, זה נחשב לשימוש בתוכן דיגיטלי? מה ההגדרה של שימוש בתוכן דיגיטלי? זה צריך לכלול סרטון, זה צריך להיות משימה מתוקשבת? מה ההגדרה? אז אנחנו לא מדברים על שימוש בתוכן, אנחנו מדברים על כל אחד מהממדים, ששמנו לכם גם קישור, אולי מישהי יכולה לשים את זה עכשיו בצ'אט, למיומנויות הבוגר. יש גם רמות שונות של שימוש בתוך, יש רמות שונות של שילוב טכנולוגיה, גם בדמות הבוגר מדובר על רמות שונות, ובאמת אפשר לשלב סרטון בשיעור בתור התחלה, ולאט לאט, לאט לאט לעלות ברמות, גם מבחינת רמות חשיבה, וגם מבחינת רמת האוריינות הדיגיטלית הנדרשת. אז באמת תהליך. נכון. הנה, אני מראה לכם מה שכתוב במיומנויות הבוגר. מה שאת שאלת זה לגבי צריכה ויצירה של תוכן במדיה הדיגיטלית. אז קודם כל, רק להתמצא במרחב המקוון ולהכיר את המאפיינים, זה כבר אחת המיומנויות. אז כן, גם להשתמש בספר דיגיטלי, זה התחלה של צריכה של תוכן, זה עוד לא יצירה של תוכן. זה גם מתחבר... ומה הרמה הכי גבוהה? הרמה הכי גבוהה מבחינת... יצירה. ברגע שהתלמידים בעצמם יוצרים, זאת הרמה הגבוהה ביותר. יש גם, פה אין אוריינות מידע, היא נחשבת לחוד כאן, אבל בתוך אוריינות מידע, המידע בסביבה דיגיטלית, יש נדרשות בו מיומנויות קצת שונות, ולכן גם ארגון מידע, כן, להשתמש בספר ביחד עם עוד מסכים, ולארגן את התכנים השונים, גם זאת מיומנות חשובה. ואולי הרמה הגבוהה... מה? אני רק בתשובה לשאלה של כן. סיוון, אולי הרמה הגבוהה ביותר היא באמת השילוב של כל המיומנויות ביחד. באמת כל ההיבטים, גם של צריכת ויצירה של תוכן, וגם של הבטחת מידע, וגם של טיפול בפתרון בעיות, זאת אומרת, ברגע שמשלבים את כולם ביחד, נוצרת איזושהי סינרגיה, ושל שיתופיות כמובן, אז גם מבחינה הזאת אנחנו עולים ברמה, כמובן ברמות חשיבה, לפי רמות המשלב של רמות חשיבה. אוקיי, נכון.
אני התרשמתי שרוב המדריכים כאן מרגישים שהם בתחילת הדרך, אבל בהחלט יש לאן לשאוף. אני רוצה רק להראות, לנו מאוד היה חשוב לקבל מכם, מתוך, כן, המשאבים שלנו מוגבלים, אבל בתוך המשאבים המוגבלים האלה אנחנו יכולות לשים דגש על משהו במרכז הצורך, או מה שאתם הכי צריכים. ומה שאתם הכי צריכים, לפי מה שכתוב כאן, זה סרטוני הדרכה קצרים, כן? הצביעו פה 29 לסרטוני הדרכה קצרים, במידה רבה ועוד 11 במידה בינונית, וגם מצגות הדרכה בנושאים ספציפיים. אנחנו בהחלט מזמינות אתכם, אני רואה שחלק באמת נרשמו כאן, ואנחנו נפנה אליכם ונשמח לקבוצה, קבוצת מיקוד כזאת שנוכל להתייעץ איתכם כשאנחנו מפתחות דברים חדשים לגבי מה שהכי מתאים לכם. וכמובן תשימו את הקישור, אפרת אמר תשימו את הקישור לפייסבוק, לקבוצת הפייסבוק. איילת תשחררי את זה, אז אנחנו נגיע לזה. אני אמורה לדבר על זה שחררתי, הנה אתם מוזמנים להיכנס לפייסבוק. לימור, את יכולה לשתף את המצגת שוב? אז בעצם עכשיו אנחנו רוצים, רוצות לראות איתכם מה האפשרויות שלכם ליצור איתנו קשר, לשתף, להשתתף, כדי שאתם תוכלו לקבל את החומרים שלנו, וגם כדי שאנחנו, כל הרכזים ומורים אחרים, יוכלו ליהנות מהתוצרים שלכם. אני בחדר שהייתי בו, אז שמעתי, גם היו קשיים, הועלו קשיים ובעיות, אבל גם היו רכזים שאמרו שיש להם הרבה גיבוי מהמנהל או מנהלת, והם מכינים כל מיני חומרים ועושים עבודה יפה עם המורים. אז אנחנו נשמח להראות לכם כמה דברים. הדבר הראשון זה, איילת, אם את יכולה לשים עכשיו בצ'אט, את החיבור למאגר בתי ספר ללמידה שיתופית. המאגר הזה הוא בעצם מאגר שאתם יכולים להירשם בו ולהציג את עצמכם כבית ספר שרוצה לעשות למידה שיתופית, וגם למצוא שם בתי ספר אחרים שבעצם נמצאים במאגר. זאת אומרת, זה סוג של, אנחנו קוראים לזה סוג של טינדר כזה, וככה אתם יכולים לפתח את עצמכם ולצאת מעבר לגבולות של הכיתה, של בית הספר, ואפילו של היישוב, כי אתם יכולים לעבוד עם בתי ספר בכל מקום בארץ או מכל מגזר. אז זה הקישור שהילד שמה לכם, וכמובן זה הכל גם נמצא בתוך המצגת. הקישור השני שאנחנו רוצים להראות לכם זה הקישור של הקהילה שלנו בפייסבוק. אם תוכלו לשים את זה עכשיו, הילד. כן, כדאי להיכנס, כי יש שם כבר שאלה שמחכה להם. והם יכולים כבר להיכנס ולענות עליה לייב. טוב, תיכנסו ואתם יכולים לעשות לייק לדף, ואז תקבלו את כל העדכונים. וכמובן להצטרף לקהילה. טוב, זה לא שידור, אתם יכולים להציע פה נושאים, להעלות דברים, לשים דברים שלכם, לשתף, לשאול שאלות, בסדר? כן, אז אתם רואים שכבר פה הפנינו פוסט במיוחד בשבילכם, אנחנו נשמח שתענו לנו עליו עכשיו או מיד אחרי סיום המפגש. ובעצם ההבדל של זה מקבוצות הקלי שלנו, שזה קהילה. כאן אתם תקבלו גם את כל החומרים שאנחנו שולחים בקבוצות, אבל גם עוד הרבה טיפים אחרים, ובמיוחד נשמח שאתם תשתפו על דברים חיובים שאתם עושים. אני ראיתי עכשיו במפגש שכשמישהו מספר על משהו חיובי, זה נותן איזשהו כיוון איך אפשר להתקדם, איך אני בכל זאת יכול בבית ספר שלי אולי לעשות דברים, וגם אם יש לי קושי, אז אני יכול פה להתייעץ עם חברים וחברות
עובדים באותו אופן. אז אנחנו ממש נשמח שתצטרפו פה לפייסבוק. ומה שכבר דיברנו עליו קודם, אם אפשר רגע לחזור למצגת, זה בעצם קבוצות הקלי שלנו בוואטסאפ. הקבוצות האלה הן קבוצות שבהן אין שיח, אין התנהלות של דיבורים, אלא אנחנו מדי שבועיים, שלושה, תלוי באירועים, מעדכנות שם פעילויות קצרות של קלי בדיגיטלי, שמתאימות בעיקר ליסודי, אבל לפעמים גם לחטיבה. למשל, עכשיו ממש השבוע פרסמנו קלי לזכויות האדם, כי היה יום זכויות האדם, ומחר או מחרתיים נפרסם פעילות מאוד מדליקה לחנוכה ולחגי האור בכלל. אז אם אתם יכולים לשים בצ'אט, מה את מראה, לימור, את הקלי בדיגיטלי? אוקיי, אבל אני רוצה להראות להם את הקבוצות. איילת, את יכולה לשים בבקשה בצ'אט את הקישור לקבוצות? אם אתם מצטרפים לקישורים האלה שאיילת שמה עכשיו בצ'אט, אז למעשה אתם חלק מהקבוצה ואתם מקבלים את הפעילויות שלנו ongoing, שוב, בלי מעורבות של קשקשת ודיבורים. יש לכם רק אפשרות לכתוב לנו למנהלות של הקבוצות. אז אלה בעצם שלושת הדרכים שאנחנו נשמח שתקשרו איתנו דרכן. חוץ מזה, המאגר אלה שנרשמו, אנחנו נהיה איתם בקשר כמובן. זהו, דברים נוספים. לימור, את רוצה לסכם? להוסיף משהו? עוד דבר אחרון, יש לנו פה את המאגר של הלמידה השיתופית, ככה זה נראה, יש כרטיס לכל בית ספר, כל מורה כותבת באיזה תחום היא רוצה, ויש לנו אפשרות לחפש, זה ממש ממש יפה, אתם תופיעו פה במאגר, מישהו אחר יכול לראות שאתם רוצים בשיתוף פעולה, אתם יכולים למיין את זה, לפי שכבת גיל שאתם רוצים, לפי תחום דת, לפי מה שכבר שמו, אתם, כשאתם נרשמים, אתם פשוט מכניסים את שלכם, וכאן אתם יכולים להירשם ולשים את שלכם. בסדר? פה, לפרטים נוספים והרשמה, יש טופס, אתם ממלאות אותו, ממלאים אותו, ואז אתם מופיעים כאן במאגר, ואפשר ליצור איתכם קשר. ללמוד עם בית ספר ראות, ללמוד עם בית ספר סמדר, או... אוי, איזה מגניב, אתכם. אפשר להציע את זה למנהלת? כן, את יכולה היום כבר להירשם. כן. זה נורא נחמד. אני כבר שלחתי לבקשה לאישור ממנה, להירשם. כן, אז מי שנרשם פה, אנחנו מעלים אותו, אנחנו שמים בדרך כלל תמונה גנרית או איזו תמונה של בית הספר. זהו, אם אתם שולחים תמונה, מבקשים ממכם שם לשלוח תמונה, אז תראו רק שזו תמונה שלא מופיעים בתלמידים, אז נוכל לשים אותה. או שזה מאושר. איזה קבוצה לא קיימת? מישהו כתב שהקבוצה לא קיימת. קבוצה של הוואטסאפ ששמנו? שתי הקבוצות? איילת, את שמת את שני הכישורים? אני נכנסתי הרגע, הקבוצה כן קיימת. יכול להיות שזה משהו רגעי במחשב. אבל היו שם שני כישורים לשתי קבוצות, אולי אפשר לשים את שניהם? יש קבוצה, זאת ששמתי עכשיו אחרונה, היא די ריקה. זאת הקבוצה שהמליצו לנו לשים. של ה-13. קבוצה 13, כן. 13. יש בה המון מקום, ואני הרגע לחצתי על זה, וכן נפתח לי. אז יכול להיות שיש לכם איזושהי בעיה רגעית, תנסו שוב. או בוואטסאפ ווב תנסו, או בטלפון. יש פה כאלה שכבר הצליחו. יש גם, לימור, אולי אפשר לשתף את הדף של קלי ודיגיטלי, הראשי, ששם יש עוד קבוצות, אם נתקלים בבעיה. איפה שמנו את זה כאן? בלמידה משולמת. הרשמה לשים את האימייל הארגוני או את האימייל הישיר שלי? ארגוני. הנה, קלי בדיגיטלי זה פה. זה לא אימייל, זה...
בוואטסאפ, היא מדברת על ה... זה דף קלי בדיגיטלי, אפשר להיכנס לכל קבוצות הוואטסאפ, הם ברשימה פה. הנה, אתם רואים פה יש את כל הקבוצות. כל הקבוצות, חלקן מלאות מדי, אז לכן לא נתנו לכם אותן. יכול להיות שעכשיו זה גדל, כי זה עלה ל-500. כן. לדוברי ערבית אולי כדאי להצטרף, אם התלמידים דוברי ערבית, אז אפשר להיכנס לקבוצה 9. שאלה, כל השיתופי פעולה צריכים לעשות דרך הגוגל קלאסרום, נכון? איזה שיתופי פעולה? אפשר גם בטיפס. בין בתי ספר וכן. יש שם אפשרות שאת כותבת באיזה סביבת ענן את עובדת, אז זה לא חייב להיות דרך קלאסרום, אם את בטיפס אז בטיפס, ואם את באף אחד מהם, אז גם יש דרכים אחרות לעשות שיתופי פעולה, לא חייב להיות. יש לך שם אפשרות למלא. איזה... תודה. באיזה סביבת ענן את עובדת. תודה. בכיף. אפשר להעיר משהו לאלה מכם שמרגישים overwhelmed, כן? כי נתנו לכם הרבה אינפורמציה מרוכזת. המטרה היא, זה לא להתחלה, זה לסוף, כאילו זה עד איפה אפשר להגיע. אבל כמובן שצריך להתחיל לאט לאט. יש המון קשיים ואתגרים בדרך, אבל אפשר להתגבר עליהם, גם אם מתחילים בקטן, אם מבקשים עזרה, אם משתפים ביניכם, כך שאל תתייאשו מהקשיים שיש כרגע. אני רוצה גם לומר בסיום, בהמשך לדברים שאיילת ציינה, בחצי שעה הקצרה שהייתה לנו בקבוצה קטנה, עלו כל כך הרבה רעיונות, היה שיתוף כל כך פורה וחשוב, גם מבחינת שיתוף באתגרים, כשאנחנו רואות שהאתגר שאני מתעסקת איתו, הוא לא כזה יוצא דופן, זה רחב וזה קורה גם במקומות אחרים, והשיתוף של הרעיונות היצירתיים שהעליתם, הוא היה מאוד מאוד חשוב, וזה חשוב לנו להיות בקשר איתכם, אבל אני חושבת שזה כדי לענות על הצרכים שלך, זה גם נורא נורא יכול לעזור לכם. אז גם תהיו איתנו בפייסבוק, גם בוואטסאפ, איפה שבא לכם, השיתוף הזה מאוד מאוד חשוב. אנחנו ממש לקראת סיום, יש לנו דקות ספורות, אתם יכולים לענות על הנוכחות, שיתפתי לכם את זה בצ'אט, אז תראו נוכחות למי שרוצה גמול. ונסיים בזה שנעבור על הדברים שעלו בחדרים, ולאחר מכן נגיד לכם ערב נעים ולילה טוב. אז איילת, את רוצה לעשות את זה? אני לא רואה כל כך את ה... את עשית צפייה במצגת. את לא רואה את הנוכחות, אני אשים אותה שוב. כן. כי היו אחר כך יותר קישורים. כן, היו קישורים. הנה הנוכחות. אני מקווה שאני מדביקה את הלינק הנכון, תגידי לי אם צדקתי. אני אגיד לך. מרוב לינקים היום. היה ממש כיף לפגוש אתכם ולראות אנשים עם... נכונות ומוטיבציה. עם איזה חשבון אנחנו ניכנס? למה? לטופס? כן. איזה שאת רוצה שבא לך חשוב. זה לא משנה, אוקיי. לא נראה לי. לא, להתפסים אפשר רק בארגוני לדעתי. לטופס של הלמידה השיתופית את מתכוונת? יש את... לא, לא, לא. לבחת שלך לדעתי. מה ששלחתי זה נוכחות, אז אין שום הבדל. טוב. אם יש לכם הרבה לכם, אם יש שאלות אנחנו פה. מי ש... תודה רבה. לו, מוזמנות לכתוב לנו בפייסבוק, מילה אחת שיצאתם איתה מהמפגש. כן, מאוד נשמח לשיתוף שלכם, ונשמח להמשיך את הקשר. רק איזו שאלה שציינתם...